זמן כנסת, ברוכים הבאים, תודה שהצטרפת, אנחנו כאן במשכן הכנסת. יונתן דובוב, מה נשמע? בסדר גמור, זה ששקט פה מאחורה, זה בכלל לא עומד הסערה הפוליטית שאתמול הייתה. היום יום שלישי. יום שלישי, כנסת טיפה רגועה, אנחנו גם השעה 3:00. כולם בשלב שטונטה שלהם, ישנים. לא, לא, עוד מעט תתחיל מליאה, אנחנו נעבור למליאה, גם נראה קטעים מהמליאה. אבל נראה שמליאה זה לא הדבר הכי מרתק היום, אני חייב להגיד לך. אולי מה שדובר מליאה תן לי את זה, תן לי את זה. החשיפה של עמית סגל אתמול. כן, פרשן הפוליטי של חדשות 12, ראיתי פעם, פעמיים, שלוש פעמים. היא שם את זה בריפית כל הערב, בטח כי מרוב שמחות וצהלה. לא, זה לא שמחות, זה מאוד עצוב. זה מאוד עצוב. אולי נעשה סדר בבלגן בכלל מה קרה שם. תתחיל. בעצם יש חקירה כנגד ביבי בתיק ההקלטות ב-2015. לא, בוא נתחיל. אני חושבת שהמהות של הדברים זה שיש שני עניינים שמחש היו צריכים לבדוק. וטורפדו על ידי פרקליט המדינה שי ניצן על מנת, וזה נאמר, איך כתב שי ניצן במייל שלו, די לרמיזה, כדי לא לגעת בעניינים אחרים, דהיינו, לא לתת נשק, בוא נגיד ככה במרכאות, זה רוח הדברים, לא לתת נשק לראש הממשלה, למי שמנסה להעביר ביקורת על מערכות אכיפת החוק. אני אגיד לך משהו, יותר מה שמטריד אותי מהמייל הזה? הסיפור הראשון זה אחד החוקרים שעל פי ארבע חוות דעת של מחש, שהיה לו נגיעות בתיק 2000. מה הנגיעות שלו? בעצם הוא בעצם ננהל סוג של רומן מחוץ לנישואים. נכון, אבל... היא לכאורה כמובן והכל, עם ג'ודי ניר מודס שלום. כן, לא, לא, אבל רגע, נסביר את הדברים כי זה קצת מורכב. בלב טענו שלא היה לו נגיעות בתיק 2000, מחש לפי חוות דעת במחש טוענים שכן. הוא ניהל חקירה בתיק המעונות, כן? קוראים לו רב פקד רוטנברג, ניהל חקירה בתיק המעונות, גם שם כמובן, זה חקירה נגד ראיית ראש הממשלה, גם... נכון, בשם. כל הסיפור שם, מני נפתלי, אנחנו זוכרים, 2015. והנושא השני זה עניין הירי באום אלחיראן. שני דברים נפרדים אגב. נכון, שני דברים נפרדים. הירי באבו אלקיען, שאלשיך אמר שהוא מחבל בן מוות. מסתבר שמחש, מי שהיה ראש מחש קרמל בזמנו, ראה את זה קצת אחרת. טען שצריך לחקור את הדברים, ושי ניצן אמר לו... אין צורך. זה יכול לתת ככה את ה... נשק ל... אני אגיד לך משהו, הרי מי שראה את המיילים האלה, יותר מה שמטריד אותי מה שכתוב בתוך המיילים, זה מה שלא כתוב בתוך המיילים האלה, כי בן אדם, כל אחד יודע שמיילים זה דבר מאוד דליף, נקרא לזה ככה. כן. ואם במייל כזה אתה מעז להתבטא ככה, מה קורה כשאין מיילים ואין מכשירי הקלטה בסביבה? זה מעיד על ממש, בוא נקרא לזה, זה נקודה מאוד שחורה. בפני מי שרוצה, הרי גופי אכיפת החוק, כשהם הולכים לחקור חשדות כנגד ראש, בטח כנגד ראש הממשלה, כן. הם צריכים להיות פי כמה וכמה וכמה נקיים מכל חשד, אפילו לא חשד, חשש של חשד. בקטע באום אלחיראן, בירי באום אלחיראן, שי ניצן כתב, המפכ"ל התנהג באופן שערורייתי, אך אינטרסים של המדינה שצריך לשקול, יש אינטרסים של המדינה שצריך לשקול. מה זה אינטרסים של המדינה שצריך לשקול? אני אוהב את זה כמו במשפט מי שאתה האדם הסביר, הרי אתה חושב להחליט מי האדם הסביר ומה הוא הולך לעשות. מסתבר שאנשים שיודעים כנראה יותר טוב מאיתנו מה האינטרס של המדינה צריכה. אני יודע שהאינטרס של המדינה נקבע בבחירות, שאנשים הולכים וקובעים מה האינטרס של המדינה. היושר של הפרקליטות זה לא משהו שצריך לשקול, היושר של מערכת אכיפת החוק בעיני הציבור, זה לא משהו שצריך לשקול. כבוד המת של אותו אדם שנורא, אבו אלקיען, זה לא משהו שצריך, אתה יודע, הרי מי השוטר שנורא באותה תקרית, הוא נחשב נפגע טרור, כלומר חלל טרור. זה, אתה יודע, זה רעידת אדמה רק הפרשה הזאת. וכל הסיפור הזה, ככה לפי הרמיזות שאנחנו רואים במיילים, זה כדי שלא לקחו את מערכת אכיפת החוק. הרי מה הוא... שתבין כמה המערכת נכסה על עצמה, זה פשוט... ואגב, בגלל שהוא גם התפטר, נכון, התפטרו, אני לא זוכר מי זה הידע שהתפטרה, ראש מחש התפטר, נכון? הוא שהוא יצא מתפקידו? לא, הוא סיים תפקידו. סיים תפקידו, ומינו ראש מחש אחרי שיהיה יותר נוח בשביל לכל הפרשות האלה. כן. עכשיו, באמת, הדבר שלא עולה לי לדעת, שאיך אתם הגופים שאמורים להיות על אכיפת החוק, אתם צריכים כל כך נקיים, פתאום דווקא ברגעים הכי קטנים האלה, אתה לא יכול להגיע לכזה פרשה ועוד להשתיק אותה. אתם צריכים להיות נקים מכל רבב, ומה שראינו גם באום אל חיראם, וגם מה שקורה עם פרשת המעונות,
זה מטיל צל כבד, ואם דיברו על אינטרסים של המדינה, נכון, דיברו על אינטרסים שלא לפגוע בהם, לדעתי החשיפה של עמית סגל לא רק פגעה באינטרס של המדינה, פגעה בכל חקר האמת, ואם זה המצב, אני לא יודע אז מה באמת האמת, ואולי כדאי להתחיל הכל מחדש, את כל הסיפור הזה. בוא ניתן עוד תזכורת. אותו אבי רוטנברג, הוא חוקר בתיק המעונות, מגיע אליו תלונה על הטרדה מינית נגד מני נפתלי, מישהו עד המרכזי, הפרקליטות טענה שהוא אפילו עד מדינה, למרות שהוא הכחיש, אבל הפרקליטות טענה שהוא עד מדינה. מגיע אליו תלונה על הטרדה מינית. הוא מזמן את המתלוננת, בהתחלה מאוד נחמד איתה, אבל אחר כך בחדר החקירות הוא לוחץ עליה להגיד שמי ששלח אותה זה ראש הממשל נתניהו להתלונן. והוא אפילו אומר לה, אני אשלח אותך לנווה תרצה, לישון לילה בנווה תרצה. על מתלוננת על הטרדה מינית. את כל זה עושה אבי רוטנברג. בכלל, אגב, יחידה, אם זה היה משהו הפוך, אני לא עוד ארצה. יחידה שמטפלת גם בעד מדינה, אבל גם במתלוננת נגדו, אותה יחידה, אותו חוקר. תראה כמה... זה מזכיר אולי שגם היועץ המשפטי בממשלה הוא גם היועץ וגם התובע הכללי. אני רואה שיש כאן הרבה חיסכון מכוח אדם המדינה. יש ניגודי עניינים במערכת אכיפת החוק. יכול להיות. אנחנו לא מכירים דבר כזה. המשטרה... אבל בקיצור, כל הסיפור הזה, אנחנו רואים שבאמת... כל הסיפור עם מחש והפרקליטות, אגב, מחש תחת הפרקליטות, צריך תמיד להזכיר את זה. שי ניצן במקרה הזה אוסר על מחש לחקור, כלומר, זה באמת ניגודי עניינים טבועים בתוך המערכות הללו. שי ניצן הוא פרקליט המדינה באותה תקופה. אתה זוכר שאמיר אוחנה, שר אמיר אוחנה, באותו שר משפטים, הקים ועדת חקירה לבדיקת מחש? נכון, ואז זה, מה קם פה, ומה אמרו, שאיך מעזים לפגוע במחש? בואו נסבר שאני יודע שזה ערוץ המתחרה, אוקיי, אבל עכשיו היה את הסתרה מנייק, נכון, בערוץ אחד. ולא דמיון שזה יגיע, אתם יודעים, יש תסריט, אבל זה המציאות עולה הכל דמיון. כן. הוועדה שאמיר אוחנה הקים כבר קמה, מנדלבליט התנגד, אמר שיש מניעה משפטית, היא קמה ועכשיו היא לא עובדת. למה? מי תרפד את זה? מי? ניסנקורן. השר ניסנקורן שעשה רפורמה במחש, והיום ועדת החקירה הזאת לא עובדת. אם היא הייתה עובדת, אולי הייתה מגלה מקרים נוספים על מה שקורה במחש ובפרקליטות. אגב, דוברות, קיבלתי שהיא לא תגובה מהדוברות של המשטרה, של מחש, של מישהו... תראה, התגובות שהמיץ סגל קידל על התחקירים הללו, האמת שגם שם הוא סתר את העניינים, הם אומרים שרוטנברג לא פעל בתיק 2000 וכו' וכו'. אני מסתכל על זה. בוא נגיד שאני לא סומכת על תגובת הפרקליטות. התגובה של הפרקליטות, עזבי שזה צל מאוד כבד, אני לא יודע, זה האמון של האנשים שגם ככה נמצא בשפל המדרגה, גם בגופי אכיפת החוק וגם בפרקליטות וכו'. הוא פשוט עכשיו ירד מתחת כל הכל, זה גם נתן סוג של גושפנקה לאנשים שהרגישו שמשהו פה קצת, נקרא לזה, מסריח בלשון המעטה. והחשיפה של עמית סגל אתמול עיתונאי מאוד מוכשר, אגב, שלקח והצליח להוציא מהמחשכים, ואותי באמת, אני חייב לחזור איתך לקטע עם המיילים, כי אותי זה חרפן את המוח. איך בן אדם רושם כזה, אתה יודע, את הקנוניות שאתה רוצה לעשות, אתה לא רושם אותם במיילים מכל מיני מקומות כאלה, ואם ככה אתה מעז לעשות בתוך מיילים, ולדבר בשם האינטרס של המדינה, סליחה, עם כל הכבוד, מי אתה שתקבע מה האינטרס של המדינה? יש פה אמת, אם ביבי אשם בפרשות כאלו ואחרות... הצדק לא מנווט אותם בעניין הזה. אני חושב לא רק אותם, אולי גם... טוב. נגיד ככה, הצדק זה אולי הדבר בין האחרונים שאפשר להשיג את משפט. אנחנו לפני שנצא לפרסומות, יש לי עוד שאלה אליך. ראית אתמול את ההתבטאות של ליברמן? מה הוא אמר? הוא אמר שלא צריך, הוא פשוט קרא למרד, אין דרך אחרת לתאר את זה, פשוט קרא למרד ואמר שלא צריך לקיים את החלטות הממשלה, כל אדם יעשה לפי השכל הישר. הוא אמר פקודה בלתי חוקית, נכון, הוראה בלתי חוקית בעליל. הוא אמר ש... כן, הוא אמר שלא צריך... תגיד, אם היה אומר את זה שר חרדי, מה היה קורה? אני לא צריך ללכת רחוק, כי הרי האנשים של ליברמן עצמו התבטאו כבר מספיק פעמים נגד השרים החרדים בכל מיני אמירות, לא, כאילו, לא, התקשורת, הסיקור התקשורתי. עומד שר לשעבר, חבר כנסת, יו"ר מפלגה, ואומר, לא צריך לקיים את החלטות הממשלה. אז בי אפילו חרדי, אם מישהו דתי-לאומי היה אומר את זה, אם מישהו, הרי את זוכרת... מישהו מהליכוד? בהתנתקות כשזה היה, הרי, שאמרו, אולי לסרי איזה פקודה, איזה עליהום קם פה, אבל פה כששר שעבר, נכון, וחבר כנסת, ואחד מראשי האופוזיציה, בסדר, מדבר בכל כך חוסר אחריות, שאומר שזה בלתי חוקי, הרי, אגב, אני חיפשתי, הסתכלתי מקודם כל מיני אתרים כאלה, ההתבטאות זה לא תפסה שום כותרת, אפילו לא משנית, ועובדה, כי אם זה היה, באמת מה שקוראים, אומר, צר חרדי כלשהו, המצב שלנו היה שזה היה פותח את כל מדורות החדשות, והנה החרדים שוב פעם עושים את זה. בדיוק. יהיה פה בהמשך השידור חבר כנסת מטעם ישראל ביתנו, נשאל אותו על הדברים האלה. פרסומות? יאללה, נצא פרסומות. פרסומות קצרות, מיד חוזרים. שלום,
חזרנו זמן כנסת, מצטרפת אלינו אימאן ח'טיב יאסין, הרשימה המשותפת, שלום. שלום רב. רעיון ראשון כאן בזמן כנסת. אצלכם כן, אבל הייתם כן. בערוצי הכנסת. לא, ערוץ 20 זה משהו אחר. אוקיי. ואת גם, צריך להגיד, את חברת כנסת חדשה, נכנסת לאחרונה, בינתיים, איך התחושה במזרונות הכנסת? ההרגשה מהיום הראשון בגלל הקורונה שאנחנו כאילו חייבים ואנחנו הרבה זמן כאן. כן. טוב, בואי נדבר על מה שקורה בחברה הערבית עם מבחינת הקורונה. אני שומעת קולות מעורבים, גם ראשי רשויות, חלק אומרים שהם נגד הסגר, חלק אומרים שהם בעד הסגר. נכון. איך את מתייחסת לזה? אני יכולה להבין את מה שאומרים ראשי הרשויות וגם אנשים בתוך החברה, גם אנחנו בתוך המשותפת. אני חושבת שהמקור והסיבה לכל הדברים האלה זה שכל המצב כולו הוא מצב של בלבול ושל חוסר ודאות, והממשלה לא מאפשרת את היציבות וגם את הוודאות בנושא, ובגלל כל המכות הכלכליות שנפלו על החברה הערבית בתקופת הגל הראשון יש בעיה רצינית כלכלית. חלק גדול מהדברים, כן, זה המדיניות שלה. יש אחריות לחברה הערבית, אין ספק, זה, לכל דבר יש שני צדדים. כן. השאלה, איפה החלק היותר גדול? מי כן. שולט בדברים? אני אגיד לך ככה, למשל, אם יש ראש מועצה שחוגג בחתונה, רק לפני כמה ימים, חוגג בחתונה המונית, למרות שאומרים שהתקהלויות זה מסוכן, ובלי מסכות וכו'. אז תשמע, איפה האחריות? אני איתך במקרה הספציפי, כאילו בעניין של ההתקהלויות, ואכן צריך לקחת אחריות, אי אפשר להגיד משהו אחר, אבל מצד שני, גם אי אפשר לקחת כאילו מקרה אחד בודד ולהשליך אותו על כלל החברה. כן. החברה סבלה מהדרה גם בקורונה, ואני תמיד אמרתי... החברה סבלה מהדרה? נכון. גם בקטע של הקמפיין הפרסומי, גם בקטע של מי נזוק יותר מהאבטלה, מי העסקים הקטנים שנפגעו יותר, בקטע של היכולת להתארגן ולתת שירותים לתושבים. ידוע שהרשויות הערביות הן במצב כלכלי קשה, ואין לנו הכנסות. אני רוצה להבין שיהיה משהו. המענקים שחולקו, גם לבעלי עסקים, גם האבטלה וכו', החברה הערבית כמובן חלק מזה. חלק מזה, השאלה כמה קיבלנו. אוקיי. כמוני כמוכם. אוקיי, לא, לא, לא כמוני כמוכם. למה? אם זה היה כמוני לי למה. תשמעי, אני לא רוצה להיכנס יותר מדי כאילו לפרטים, אבל זה לא כמוני כמוכם. אם זה היה המצב הטבעי כמוני כמוכם, לא היינו ביום הזה מדברים על כל כך הרבה פערים בכל התחומים. אני אשמח לשמוע, נגיד, מבחינת מענקים, האם בחברה הערבית קיבלו פחות מיתר מאזרחי מדינת ישראל? אנחנו היום היינו בוועדת הכלכלה, וביקשנו פילוח. נקבל אותו במהלך השבוע ממשרד האוצר לגבי מענקים שניתנו לחברה הערבית. אנחנו פשוט יודעים מאחוזי המובטלים והמובטלות בתוך החברה הערבית שקודם היו גם יותר ועכשיו עוד יותר. כאלה שיצאו לחל"ת וחזרו, יש הרבה שלא יחזרו וכבר קיבלו פיטורים. ויש מענקים עד 2020, עד יוני 2021, משהו שאני ברמה אישית חולקת עליו, אבל כל אזרחי מדינת ישראל מקבלים את אותו... אוקיי, לא, יש קריטריונים כן. אולי אחידים, אולי. כן, ברור. אבל יש אתגרים בפני כל אחד ואחד. כן. ואין ספק, מי שסובל ויש בפניו מלכתחילה בנקודת הזינוק אתגרים יותר מהאחר, אז סביר להניח שהוא יגיע לקו הסיום יותר מאוחר. איך אתם, נבחרי הציבור, מתמודדים, למשל, עם ההסברה? אני אגיד לך את האמת, אני רואה את אחמד טיבי, למשל, חבר כנסת אחמד טיבי, לוקח חלק במחאות בירושלים. אני חושבת שהמחאות בירושלים זה התקהלות המונית, לא, יש שם הרבה פעמים לא משתמשים במסכות, לפעמים כן, אבל אני רואה משם תמונות, אנשים רוקדים, מזיעים, בלי מסכות, וחבר כנסת אחמד טיבי בתוך הקרנבל הזה, מה שנקרא. תשמעי, אני לא רוצה לענות במקום דוקטור אחמד טיבי, אני מעדיפה שהוא יענה על השאלה הזאת, אבל אני יכולה להגיד שהגיע נתונים בשבוע שעבר, אני קראתי כן. שמבחינת תחקיר אפידמיולוגי לא היה שום
כאילו הידבקות בתוך ההפגנות. אני לא באה להגן על ההפגנות. החקירות האפידמיולוגית בכל הארץ זה פשוט קריסה של משרד הבריאות. אני אומרת, תשמעי, ההיגיון אומר שהתקהלות כאילו וקשר ישיר אמור להעביר את הנגיף. אוקיי, זה סיפור אחר. אנחנו לא יכולים כאילו לתלוש את הנושא של ההפגנות מתוך הסיטואציה הכללית והזירה הפוליטית הקיימת במדינה בשנה ובשנים האחרונות, אבל במיוחד בשנה האחרונה. כן. אנשים פשוט נמאס להם, וזה הכלי היחידי שנשאר להם כדי לעשות זאת. כל אחד בוחר לו את הדרך שהוא רואה לנכון איך להביע את העמדה. אז איך אתם מעבירים את המסרים בחברה? אנחנו, אני אישית משתדלת ממש כל תקופה, שבועיים אני מוציאה וידאו שאני פונה לאנשים בתוך החברה לשמור על הכללים, להיות נזהרים, לא להיות בהתקהליות, לשמור על המבוגרים, על האנשים החולים, על הילדים הקטנים. כאילו כל הזמן צריך להזכיר לעצמנו שצריך לשמור על עצמנו. דבר נוסף, אנחנו, יש יוזמה וחשיבה רצינית בגלל כל ה, אפשר להגיד הכישלון של הקמפיין, בוא נגיד הרשמי, שיצא כלפי החברה הערבית ולא הניב תוצאות. יש חשיבה לצאת בקמפיין פנימי שמכוון לנושא הזה. עדיין זה במתווה הראשון שלו, בחשיבה הראשונה חושבים איך צריך, לעשות זאת, בנוסף להתארגניות הפנימיות של החברה הערבית למה שצריך לעשות כדי למגר. כן. הערב סגר החל משעה 7 בחלק מהרשויות בערים האדומות. את בעד הסגר הזה, הסגר לילי? תשמעי, אני לא חושבת שהסגר יביא את הפתרון. אני חושבת שצריך, לא יכולה באמת, ולא מרשה לעצמי לשים, גם כי לא שמתי את עצמי במקום הזה, לשים תוכנית. יש אנשים מומחים מקצועיים שצריכים לתת תוכנית כוללת ומקיפה לכלל האזרחים. כי מה לעשות? את עושה סגר על מקום מסוים, כאילו את עוצרת זה לתקופה מסוימת. אז מה, סגר על כל מדינת ישראל? צריך לקחת את השיקול הבריאותי עם השיקול הכלכלי ולצאת במתווה שיוציא את המדינה כולה פעם אחת מהמקום הזה. ושוב אני שואלת, אם את אומרת שצריך לקחת להתחשב בעניין הבריאותי והכלכלי, אז סגר לילי זה הדבר, אני חושבת שהוא הכי פחות פוגע בכלכלה, ועדיין האנשים שיש אצלם ההדבקה יותר נפוצה, אז זה שומר אותם ב... אין ספק שסגר ממתן את התופעה. אין ספק, כי בכל זאת סגר עם אכיפה ושמירה על הכללים כמו שצריך, וכניסה גם כאילו הכנסה למודעות לראש של האנשים וגם של הצעירים וגם של הקטנים, למה אנחנו בסגר. אז זה מעלה עוד את הנושא. אבל מצד שני, לא כל העסקים גם נסגרים בשבע בערב. אז הפגיעה עדיין תמשיך. אבל מועטה, לא כמו סגר כולל. בוא נראה, אנחנו כבר בבעיה, אנחנו שומעים נתונים כל הזמן, אני חברה בוועדת הכלכלה, ושומעת כל הזמן את הדברים ואת הדיווחים, גם של האוצר וגם של כל בעלי העניין, גם העסקים הגדולים והקטנים, והאנשים הפשוטים והסחירים, כולם נזקו, ומדובר על היקף של בעיה שיקח לנו שנים להתגבר עליה. טוב, אני רוצה לעבור אותך לנושא אחר. אתמול חשיפה של עמית סגל בנוגע לירי ביום אל-חירן, נחשפת הדברים? כן. מה דעתך על העניין הזה? בעצם מח"ש פונים לשי ניצן, פרקליט המדינה לשעבר, ודורשים חקירה על התבטאויותיו של המפכ"ל לשעבר אלשיך, על כל הסיפור שהיה שם, ובכלל לבדוק את הנושא. צריך להגיד, בפרקליטות אוסרים על מח"ש לחקור. תשמעי, היה יפה לעשות את זה כבר לפני הרבה שנים, ולא שעה אחת קודם, איך שאומרים. אנחנו מהרגע הראשון ידענו את האמת, ועוד האמת תצא לאור, והצדק יצא לאור. פשוט מאוד, אני עכשיו הייתי גם בריאיון וראיתי כאילו החזירו את ההתבטאות של אלשיך בזמנו. ברגע הראשון הוא כבר אומר עליו מחבל, כבר שפט אותו ואומר מחבל, ומצד שני אחר כך הוא אומר, אנחנו נבקש שתהיה כאילו חקירה לעניין. כן. אז איפה המינימום היגיון בדבר, המינימום צדק, המינימום אנושיות,
כאילו אין שום דבר. אז אני שואלת אותך, האם אתם תפעות או חברה? אנחנו ברשימה, ואנחנו דורשים כאילו כל ההנהגה של החברה הערבית שתקום ועדת חקירה שהיא לא קשורה לאף גורם. אתם תפנו ליועץ המשפטי לממשלה, תפנו לשר המשפטים, כי שר המשפטים כרגע לא עושה, הוא אומר, המערכת צריכה לבדוק את עצמה, אבל הוא לא מגנה את ההתנהלות. אנחנו כבר הנושא מדובר ובדיון, ותתקבל להחלטות ביומיים הקרובים, ותצא, אני לא רוצה עכשיו להקדים את דברים, אבל בהחלט אנחנו בכיוון שאנחנו רוצים שהצדק עם יעקוב אבו אלקיעאן ומשפחתו יצא לאור, כי זה לא עניין של מקרה אישי. המקרה הזה הוא מייצג ההתנהלות של המשטרה בתוך החברה הערבית, ואת זה צריך להפסיק, וזה הלקח האמיתי מכל הסיפור הזה. שאלה לסיום, את חברת רע"מ וגם התנועה האסלאמית, נכון? נכון. עולים פרסומים בשבועות האחרונים, בכלל גם בחודשים האחרונים, על תמיכה של גם חברי התנועה וגם אנשי רע"מ לשעבר, גם חברי הרשימה המשותפת, תמיכה במחבלים, במשפחות מחבלים, היה גם איזשהו עניין עם מישהי שעזרה בקיוס כסף לחמאס, ואנשי הרשימה תמכו בה. איך את מתנהלת עם זה? איך את מתייחסת לדבר הזה? אני, א', הודפת את כל מה שאת אומרת. למה? פשוט מאוד. אנחנו לא תומכים במחבלים. ואנחנו, יש תיעודים אנחנו, של מפגשים עם מחבלים ומשפחות מחבלים, אומרת? של חברי כנסת מכהנים, גם חבר כנסת אחמד טיבי. אז אני מעדיפה שתשאלי את אותם חברי כנסת. אבל אני, גם התנועה האסלאמית לאורך השנים. אני לא שמעתי על כאלה דברים, ואני גם לא רוצה להתייחס לדבר הזה, כי בעיניי הדברים מוצאים מהקונטקסט שלהם ומפורשנים אחרת. את מגנה תמיכה במחבלים ובמשפחותיהם? אני לא במקום הזה. בכלל לא רוצה להתייחס לדבר. לא רוצה להתייחס לדברים. כלומר, אנחנו, מבחינה הזאת, אנחנו נגד אלימות בכל מקום. אנחנו עם צדק, אנחנו עם פתרון ועם שלום, וזה מה שיגמור את כל הסיטואציה הזאת. אז זה חלק מהעניין, לא לעודד טרור. אז זה הדעה שלך, שאנחנו מעודדים. אני שואלת אותה. אז את שואלת אותי, כי את יוצאת מנקודת הנחה מסוימת, ואני אומרת לך, העמדה שלנו זה תמיכה בשלום ובתהליכי שלום. חברת הכנסת אימאן ח'טיב יאסין, הרשימה המשותפת, תודה רבה. בבקשה. טוב, ואנחנו עכשיו פונים לצופית גולן. שלום. שלום. צופית איתנו? איתכם. סגן יושב ראש הנהגת ההורים הארצית, היית היום בדיון בוועדת חינוך? בשניים. ספרי לנו קודם כל על ילדים בסיכון שבכלל דנים בעניין הזה, איך הם יכולים להתנהל במערכת החינוך. אז זו סוגיה שאנחנו כבר 7 חודשים מרימים עליה דגל ומבקשים לפתרון. זה ילדים שאו הם בסיכון בריאותי או מישהו מקרוב משפחתם דרגה ראשונה או כזה שהם גרים איתו בבית, והם עלולים לסכן אותו אם הם יגיעו למוסדות החינוך. פרופסור גרוטו אמר היום בדיון שהרב הנסתר על הנגלה, אנחנו לא באמת יודעים למי זה משפיע יותר, פחות. משרד החינוך כתב בכל המתווים שלו שככל הניתן צריך לשמור על הכללים. ופה זה היה תקוע במשך חודשים ארוכים עד היום, לא הצליחו להחליט מה צריך לעשות על מנת שהילדים האלה יקבלו מענה. איך מגדירים, מי מגדיר, למי יש סמכות. עד היום בצהריים, ואני מקווה שעכשיו הושגה סוף ילדים, בעצם ילדים שהם בסיכון גבוה להידבק בקורונה מכל מיני סיבות, אין להם כרגע מענה במערכת החינוך הישראלית. זה לא סיכון גבוה להידבק בקורונה, זה ילדים שאו להם או לבני משפחתם יש מחלות רקע, והסיכון שאם הם יחילו בקורונה יהיו לזה השלכות הרבה יותר משמעותיות. אין להם כרגע מענה, הם פתחו את שנת הלימודים. הכי עצוב בעיניי היה שמשרד החינוך אמר בדיון, אנחנו אפילו לא יודעים להגיד בכמה ילדים מדובר. זאת אומרת, אנחנו כבר שבוע לתחילת הלימודים, אתם לא יודעים להגיד כמה ילדים לא הגיעו לבית הספר? אתם לא יודעים להגיד לנו כמה ילדים לא הגיעו ביוני לבית ספר? אתם לא מנטרים את הסיבה שהילדים האלה לא מגיעים, לא מקבלים מענה? איפה הייתם עד עכשיו? זה שאין מספר, שאף אחד לא יודע. בעיה? כן. ומה, ואוקיי, ובסופו של דיון, איזה מסקנות משרד החינוך יוצא איתן? אז בסופו של דיון משרד החינוך יצא עם שיעורי בית. משרד הבריאות הסכים סוף סוף להגיד שמספיק מכתב מרופא המשפחה או מרופא ילדים שמעיד שהמשפחה בסיכון ולכן מומלץ לו לא להגיע למוסד החינוכי.
ומשרד החינוך עכשיו ייקח את זה וידבר עם משרד הבריאות, ובתקווה מחר בצהריים הם כבר יחזרו לראש הוועדה ויתנו לו מענה איך הם הולכים לתת מענה, כי מתווה למענה יש. חייבים להגיד שמשרד החינוך הציג לנו מתווה שנותן מענה מקיף, חברתי, רגשי, פדגוגי, נפשי, באמת מתווה מקסים. אני מקווה שעכשיו, כשסוף סוף התקדמנו, נוכל באמת להתחיל לקבל את המענה, זאת אומרת, ההורים והילדים יוכלו להתחיל לקבל את המענה הזה בצורה מסודרת, יחזרו לתוך המעטפת של בתי הספר בצורה טובה, מקווה. תגידי, איזה תשובות את נותנת להורים שפונים אלייך? אני מניחה שיש המון פניות של הורים בעניין הזה. האמת שאני נותנת להם בדיוק את התשובה שנתתי לכם כרגע. זה משהו, נושא שהוא מאוד קרוב לליבנו. אין שבוע שהנושא הזה לא עולה בדיונים שלנו מול המשרדים, עולה בדיונים מול השרים, חברי כנסת. אין שבוע באמת שהנושא הזה הוא לא על השולחן. אנחנו גם באים ואומרים, תנו לנו ההורים להגיד, להחליט אם אנחנו חוששים כי יש איזה שהם סיכונים. הילדים הם בסופו של דבר שלנו, והסיכון הוא בסופו של דבר עלינו או עליהם. ואף הורה לא רוצה לסכן את הילד שלו. אני מבינה שלמורים... צופית, אני מבינה שלמורים בסיכון... כן. עוד לא, עוד אין. הם הצליחו למצוא מתווה שהם יצטרכו להגיש לוועדת מומחים וכאלה ואחרים. גם זה עוד לא סגור. אבל עוד לא. צופית גולן, סגן יושב ראש הנהגת ההורים הארצית, תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה. אתה שב אלינו, יונתן. כן, כן, עשיתי הפסקה קלה, ראיתי את זה מהצד. בוא נדבר שנייה על הקורונה, אפשר? כן. אפשר כנראה לדבר על כל הסיפור הזה? מן הסתם, זה הדבר שהכי בוער. אמנם פתחנו עם חשיפות עמית סגל, אבל זה הדבר הכי בוער. נכון. בואי, הסגר הלילי שעכשיו מתרחש על 40 רשויות, בעיקרון זה הרבה רשויות ערביות וחרדיות, אבל לא רק, ראיתי גם כמה ככה מקומות שנמצאים בין לבין. כוכב יאיר למשל. כן, כוכב יאיר, יקיר נראה לי גם והכל. אבל השאלה שלי מרכזית, מה הסגר הלילי יעזור? מלאית אומרת, יש לאן לצאת. אוקיי, לא יודע, אנשים מבלים בהופעות, ביצדיונים, יוצאים לזה, יוצאים לפאבים, אני לא מכיר פאב. קודם כל, בחברה הדתית והחרדית זה תפילות. אז למה לא יסגרו את הבתי כנסת? בוא ניקח את זה. ובחברה הערבית זה באמת אותם אירועים וחתונות. את יודעת מה יותר מפריע לי מהדבר הזה? מפריע לי שאנחנו לא יודעים איפה כל האנשים נדבקים. זאת אומרת, מילא היית אומרת לי, אוקיי, תשמעו, בשעות הערב אין, יש אחוז הדבקה מאוד גבוה, כי יש חתונות, כששם יש 30% מהדבקות נמצאים שם. חופי הים, איזה... תנו לציבור להחליט גם מה המקומות הסוכנים. אין אינדיקציה, איפה חקירה אפידיאולוגית נעצרת בין לחקור אותם לבין האחוזים והנתונים. צריך להגיד, גם חברת הכנסת חטיב יסין שישבה פה עכשיו, דיברה איתי על, דיברנו קצת על ההפגנות וכולי, והיא דיברה על חקירות האפידמיולוגיות, בכל, זאת אומרת, זה שאומרים שלא נמצאו נדבקים בהפגנות, זה לא אומר שאין, זה אומר שפשוט החקירות האפידמיולוגיות הן בקריסה. משרד הבריאות פשוט, זה לא עובד הסיפור. איבד שליטה, אנחנו לא יודעים איפה נדבק ומי נדבק ואיפה. נכון, והחקירות האפידמיולוגיות זה פשוט, פשוט נורא, זה לא עובד. אז אנחנו לא יודעים. וכשלא יודעים, הרי מחלה וכל עולם הרפואה בנוי על ידע שנצבר וממשיך להתפשט וכולי, ואז אתה יודע, אתה משתף אחד השני. גם תשבות הציבור, הציבור לא מטומטם. אם הייתי יודע עכשיו שבחופי הים יש אחוז הדבקה גבוה, אז לא הייתי הולך חופי הים. אם אומרים שבחופי הים יש 2% הדבקה, תנו לי להחליט לבד. יכול להיות שאתה יודעים מה, אני רוצה לחופי הים. אין אנשים, כשאתה מחליט הסגר לילי, על בסיס מה אתה עושה את זה? אני לא אומר שלא צריך להטיל צעדים דרסטיים נגד הקורונה. אתה זוכר שרק לפני חודש, אולי קצת יותר, היינו באיזשהו כזה תרלול של שיח לגבי חדרי הכושר ולגבי והבריכות וכולי, ויושב ראש ועדת הקורונה יצא נגד ראש הממשלה, נגד הליכוד, התקשורת, רובה מחל הכפיים, אמרה, כל הכבוד, ככה צריך לראינו אותה, במעדורות מוצ'ש וכו' וכו'. גיבורת היום. מה קורה? שפטרו אותה. מה קורה? אנחנו עכשיו 3,000 נדבקים, אתה יודע, אני רואה כל הזמן ראש הממשלה אשם, ראש הממשלה אשם. תראה, כמובן שהממשלה הזאת נושאת באשמה, כמובן אין פה שאלה בכלל. אבל, מה כל המסביב? אני אגיד לך משהו, כל הממשלה נושאת באשמה ולא בן אדם אחד. מה קורה שכחול לבן שמים רגליים לראש הממשלה? מה קורה שיושב ראש ועדת הקורונה מבטלת את ההנחיות ואחרי זה מוחאים לכפיים בתקשורת ואתה יודע? אני אגיד לך משהו, אני חושב שכל הממשלה
אחראית על הכישלון הזה, ולא רק בן אדם אחד, נכון, ראש הממשלה נושא באחריות והכל, וצריך לעשות כל מה שצריך, אבל עדיין, איפה כל השרים נעלמו? איפה כל, הגלם לא נותנים לפרויקטור גם זו רק לדבוח בו כל היום, במקום לתת לו לעבוד, וגם בואי, גם אנחנו הציבור, אני מסתכל לפעמים מה קורה, אי אפשר להשיב רק את הממשלה, אפשר להשיב רק את הממשלה, בסדר? זה הכי נוח להגיד, לא, הציבור. חבר'ה, הממשלה שמה, אבל בואו, גם הציבור אנחנו, אני מסתכל אנשים, נמצאים גם, כן, חבר'ה, גם חברי תל אביבים, וגם חברי מהחברה הערבית. יש חברים תל אביבים? פה ושם, כן. ואני מסתובב שם, ואני אומר, בוא נה חבר'ה, יש לי חברים שוטרים, אוקיי? שהולכים כל היום ומחלקים דוחות. עכשיו, זה לא שכיף לך דוחות, אבל אתה אומר לי, כן, הוא הולך לי עם מסכה למרפק, מה, הוא נושם דרך המרפק? לא, זה כלי שמחד. החוסר, אנחנו פה יושבים, הרי רגע שירדתי מהשידור, שמתי מסכה על הפנים, אנחנו הולכים את הכל הזמן. בכלל, בכנסת יש הקפדה בעניין הזה, כולם עם מסכות, יש פה אנשי ביטחון, שכל מי שמוריד את המסכה טיפה, אומר לו, נכון. רק מי שבשידור בלי מסכה. אבל אם אתה לא, אם אנחנו לא ניקח אחריות על עצמנו, זה לא יעזור, המצב שלנו רק הולך להחמיר. הסגר הלילי, אני לא רואה איך הוא מוריד את הקומת הזה. הרי בבתי הספר נדבקים הרבה יותר מאשר ב, לא יודע מה, ב ביציאה בערב, לא יודע, להליכה ולג'וגינג. אוקיי, אני לא רואה שום בעיה שאנשים ייצאו להליכה וג'וגינג בכל השכונות הערביות ובמגזר החרדי. פשוט החוסר עם מידע הזה. כן, אבל משהו צריך לקחת, צריך החלטה גורפת. אי אפשר להשאיר את ה, אתה יודע, פה נאפשר ופה נאפשר ופה נאפשר. בסוף יש איבוד שליטה, אבל אנחנו מגיעים ל-3,000 מדבקים ו... אבל מה הפתרון השני שלך? זאת אומרת, אני מסתכל, אוקיי, הסגר הלילי, אני חותם לך עכשיו, הנה, עכשיו אנחנו בשידור חי וזה, הסגר הלילי לא יעזור להוריד מספר הדבקים. אלא היית אומרת לי, את רוצים? תעשו חתונות, אוקיי? אז מה אתה אומר, שאנחנו מתקרבים לסגר בחגים? אני לא חושב, אני לא חושב את זה, אני בטוח שאנחנו יהיה בסגר כלשהו בחגים, זה אגבת התקהלות של עד 20 מה, לא תהיינה תפילות, ראש השנה, יום כיפור. בוא נגיד ככה, שכל מי שיכול, שילמד כבר עכשיו את התפילות של ראש השנה וכיפור, כי כנראה המניינים לא היו בתי כנסת ולא שום מקום אחר, אלא בחניון שלך, בחצר שלך, יהיה מניין, פעם אחרונה שבדק נצליח 10 של מניין, ואנשים יתפצו ל-10, 10, 10, 10, זה גם הדבר האחראי מצלנו לעשות. נכון, לא יהיה תפילות המוניות ותקיעות שופר מרגשות, אלא כל אחד ייקח את האחריות עצמו. אגב, כמו שכל אחד ייקח את עצמו בתחום המניין שלו, כל אחד ייקח את עצמו, איך הוא מתנהל בראש שנה. שום סיבה, אני מתלבט עם לנסוע לאמא שלי באמת לראש שנה ולשבתות. טוב, אנחנו עוברים עכשיו לרעיון מאוד מעניין. ראש עיריית אום אל-פחם איתנו, דוקטור סמיר מחמיד. שלום, דוקטור מחמיד. שלום וברכה, טוב, בוא נדבר על מה שקורה באום אל-פחם. אתה, ראיתי בעבר שהיית בעד סגר, היום איך אתה מתנהל עם הדבר הזה? איך אתה בעד סגר, נגד סגר לילי? אני מלכתחילה אמרתי שמספר החולים ואחוז התחלואה אצלי הוא מאוד מאוד גבוה, חייבים לקבל אחריות אישית. אני גם כמנהיג חייב לקבל אחריות, ו... אמנם הנושא של סגר, של הגבלת תנועה לילי, הוא לא פופולרי, אבל אני כן, אני בעד, ואני בעד כיוון שאני רוצה שהילדים יחזרו לבתי הספר כמה שיותר מהר. אתה חושב שצריך סגר כללי, לא לסגר לילי? כלומר, יד יותר נוקשה? לא, גם שפרופסור גמזו התקשר אליי יום שישי והודיע לי על סגר כללי בעיר, אמרתי לו, ביקשתי שיהיה סגר לילי, תוך כדי אכיפה מאוד מאוד מסיבית. עכשיו גם אני בדיוק סיימתי שיחה, היום עכשיו מבקר אצלנו אלוף ביקוד העורף, ולצערי הרב אני בבידוד, אז הוא בערי, אבל שוחחתי אותו דרך הזום, ואני אמרתי שנדרשת עכשיו, זה המבחן שלנו, של כל הרשויות, של ביקוד העורף, של משטרה, של עירייה, של כל הרשויות, כדי לעשות אכיפה מסיבית, בעידן של סגר ומגבלות ליליות. ופיקוד העורף מסייע לכם, נמצא בשטח? כן, למען האמת, פיקוד העורף מהרגע הראשון, מאז שאנחנו נכנסנו לגל הראשון בחודש מרץ, הם נמצאים, היקלר נמצא, הוא חלק מאיתנו, אנחנו מתקסים מעצה כל יום כמעט, והוא חלק מפורם החירום העירוני, כך שכן, אנחנו... מבחינתנו זה גוף שהוא, שנותן לנו שירות, וככה, ונותן הדגשים, לצערי הרב,
בסיטואציה שלא ידענו קודם, סיטואציה של חירום, שאנחנו לא מורגלים אליה, אבל לצערי הרב היום אחרי כל כך הרבה זמן, אנחנו גם נמצאים שם, וכל הדברים נעשים תוך כדי שיח שוטף. דוקטור מחמיד, מה קרה, בוא נגיד, ביישוב שלך? איפה, זה עניין של הסברה, זה עניין שהציבור לא מאמין שהנגיף הזה, כל אחד אומר, זה לא יגיע אליי, מה קרה? תשמעי, ככה, אני חושב שאנחנו עברנו שלוש פאזות. הפאזה הראשונה, ממש בתחילת מרץ, לי זה לא יקרה. אחרי זה עברנו לפאזה של אחריות טוטלית. כולם התגייסו, רופאים, אחים, אחיות, מורים, מורות, מנהלים, מי לא, אנשי ציבור, כולם התגייסו, ואז התחלואה הייתה מאוד מאוד נמוכה. אנחנו הגענו לפאזה השלישית, שהיא פאזת הרפיון, שהיא כללית לכל המדינה, אבל לצערי הרב הגיעה לחברה הערבית, תוך כדי עונת החתונות. אצלנו החתונות הן עונתיות, כי החתונות נעשים אצלנו בחודשי הקיץ, ואז החתונות, הרפיון שהיה, גרמו לעלייה. אני, יש לי גורם שהוא, אני חושב, הוא הראשון, ושהוא תוצר של הרפיון, זה האי שמירה על בידוד. כלומר, אנשים חולים, לצערי הרב, לא שומרים על בידוד כיאה, וגם אנשים צריכים להיות בבידוד. רק שתבין, לא יעלה על הדעת, שבעיר שיש בה 450 חולה פעיל היום, יש רק כמעט 450 מבודד. זה לא יכול להיות. על כל חולה חייב להיות לפחות, לפי הסטטיסטיקות, 3-4, גם במשפחות גרעיניות. כך שהיינו צריכים להיות עם 2,000 כן. מבודד. בקרי הרב, המספרים האלה לא קיימים אצלנו. דוקטור, רגע, לא, אנחנו פשוט חייבים, כי יש מסיבת עיתונאים של פרופסור גמזו, אז אנחנו רוצים לעבור אליו. דוקטור סמיר מחמיד, ראש עיריית אום אל-פחם, תודה רבה שהיית איתנו. תודה. תודה לכם. טוב, ונעבור נעבור למסיבת עיתונאים של פרופסור רוני גמזו. מקווה שהפעם זה יועיל. כן. איפה אנחנו נמצאים, מהו התהליך שאנחנו עוברים? אז צריך לזכור, במקביל, בכל החודשיים האחרונים, אנחנו בונים כאן תשתיות של מערכת שמנהלת את הקורונה, ומנהלת את הקורונה באמת ברחבי הארץ, בכל הרשויות המקומיות. זו תשתית שצריך לבנות אותה וצריך לנהל כל הזמן, כי הקורונה איתנו כמובן חודשים קדימה. תהליך בניית המשאבים הניהוליים והתשתיות הניהוליות צמוד כל הזמן על ידי פיקוד העורף לתהליך של קטיעת השרשראות. מה זה קטיעת השרשראות? שוב, אני מזכיר, אדם שנדבק בקורונה הרבה מאוד פעמים הוא אדם שלא מרגיש, הוא מרגיש בריא. אבל יכול להיות שאנחנו נדע עליו אם אנחנו נחקור את המאומת שאנחנו מכירים אותו, נבצע עליו חקירה, נכיר את המגעים ונגיע לאותו אדם שהוא כרגע מאומת, הוא לא יודע, נבודד אותו, נדגום, נדע שהוא חיובי, נחקור גם אותו, וכך אנחנו סוגרים מעגלים. אתמול ראש הממשלה היה יחד עם שר הביטחון, יחד עם שר הבריאות, בתוך פיקוד העורף, בתוך המחנה, בתוך המפקדה המשימתית, וראו את כל מה שאנחנו בונים כבר חודש וחצי. תהליך מאוד מאוד מורכב, אני אתייחס לזה, למה זה כל כך מורכב לבנות את זה? זה מתחבר לניהול ברשויות המקומיות. זאת הלוגיקה. הלוגיקה הזו תמשיך להיבנות, ייקח לנו עוד זמן, עד שאנחנו נוכל לצאת עם מערכת באמת מלאה. באמת מתפקדת ומשומנת וקוטעת ונותנת לכם, אזרחי מדינת ישראל, את הביטחון שאנחנו מנהלים את הקורונה ולא הקורונה מנהלת אותנו. וזה מה שאנחנו מנסים לעשות לאורך הזמן. זה קשה וזה מורכב, אבל אנחנו נמשיך לעשות אותו. הרמזור מעל כל זה. ההיגיון, הלוגיקה ברמזור, נכון, לקח זמן לאשר אותו, להטמיע אותו, להכניס אותו. הלוגיקה אומרת מדרג תחלואה בין היישובים ושיתוף הרבה יותר אינטימי, הרבה יותר ממשי של ראש הרשות, של הנהלת הרשות ושל התושבים בכל התהליך. כן, מגבלות מותאמות תחלואה, כן, וסימון מוקדי התחלואה במדינת ישראל. כאשר אנחנו מסמנים אותם בדרך הזו, אנחנו גם יודעים לסמן היטב את ההתפשטות. יכולים לנטר אותה, יכולים לשים עליה את האצבע, יכולים כל הזמן לעקוב אחריה, וכן, אנחנו יכולים ולפעמים נדרשים, ואני יודע שזה לא נעים, להוסיף מגבלות על המגבלות של הרמזור לערים שהם מוקדי התחלואה. מגבלות שצריך לדעת, הן לא מגבלות רק שמונעות דברים. זה אמצעי לנהל ולהקטין את תחלואת הקורונה. תחלואת הקורונה מנוהלת ומוקטנת
הרבה מאוד פעמים על ידי מגבלות, מגבלות תנועה, מגבלות התקהלות, ואלה מגבלות לא נעימות. כן, גם מערכת חינוך, זה לא נעים ליצור את זה. אנחנו כמובן עושים את זה במעטפת נוספת מעבר לרמזור. זה מאוד מאוד מורכב וקשה, כי זה ניהול דיפרנציאלי. זה אומר שבערים מסוימים, במוקדי התחלואה, אתה נותן להם את האמצעים להגביל, ובערים מסוימות האמצעים הם שונים. אז זה הרמזור. אני קודם כל מברך את ראשי הרשויות המקומיות שלוקחים את זה לאורך הימים האחרונים בצורה מאוד רצינית. ובאמת עובדים על פי הרמזור, מתמרצים את התושבים, עושים יותר בדיקות, מנהלים ואכפתיים לצבע של העיר שלהם. זה נכון, כך זה צריך להיות. ואני בטוח, משוכנע, שערים אדומות יכולות להפוך להיות כתומות, והדרך הזו היא הניהול של הרמזור. אומרים לי שניהול הרמזור הרבה יותר טוב, הרבה יותר מתאים, ברגע שאתה לא בשיאה של מגפה. אני יכול בהחלט להסכים עם זה. אבל זה תהליך שאנחנו כבר צריכים להטמיע אותו. הוא מחכה לנו כבר הרבה מאוד זמן. בכל זה צריך לומר שהיום באמת 40 ערים נכנסות לעוצר לילי החל מהשעה 7 בערב. 40 ערים במדינת ישראל באמת מפוזר בכל המדינה. אני יודע שמופעל עליי כעס. אני יודע שמופנה אליי תסכול. הרבה מאוד קושי. אני מבין את הקושי. קשה לי אישית עם זה. אני יודע שהממשלה בסופו של דבר הכריעה והחליטה וקיבלה את ההחלטה הזו, וזאת החלטה קשה לכל שר בממשלה. היא החלטה קשה לי שאני ממליץ על כך. אבל אנחנו צריכים לעצור התקהלויות. אנחנו צריכים לעצור התקהלויות מדביקות. ובטח בערים אדומות. תראו, הערים האדומות במדינת ישראל, שיעור התחלואה שלהם הוא מהגבוה ביותר בעולם. אין הרבה ערים כאלו בעולם. ואני צריך באמת להגן על התושבים. מה שאנחנו עושים זה לא נעים לתושבים, אבל זה גם מגן, זה גם אמצעי להקטנת התחלואה. זה לא רק העוצר הלילי, זה גם סגירת מערכת החינוך. זה לא נעים לתלמידים, זה לא נעים לי, אבל אנחנו יודעים שמערכות חינוך בכל העולם, קשה לפתוח אותם בהיקף תחלואה כל כך גדול. ובישראל היקף התחלואה גם בערים ירוקות הוא גדול. אז פתחנו את זה שם. אכן, לא פשוט לי. אבל בטח בערים אדומות זה אימור גדול מדי. ואנחנו יודעים שבסופו של דבר יש בתי ספר שנסגרו, יש כיתות ושכבות שנסגרו, גם בערים ירוקות. ולכן קל וחומר, הערים האדומות חשוב. אני מתנצל התנצלות מלאה מכל הלב לכל הערים שנמצאות כרגע בתהליך של מגבלה. אני מתנצל בפני התושבים, אני מתנצל בפני ראשי הערים, אני מתנצל בפני העסקים, אני מתנצל. הקורונה מחייבת אותנו לפעמים לצעדים לא נעימים, הכל כדי לשמור על הבריאות, ואני חייב לומר שזה הדבר היחידי שמנחה אותי, באמת לשמור על הבריאות. אני חוזר מכרמל, מבית החולים כרמל, מבית החולים רמב"ם, היום ביקרתי בשני בתי החולים הללו. עומס האשפוזים שמה הוא באמת גבוה. הוא גבוה. כרמל פתחה עוד מחלקה, רמב"ם עומדת לפתוח מחלקה שלישית. אני חייב להיות נאמן לאמת המקצועית שלי. אני לא יכול להשאיר ולא להסתכל ולא לעשות צעדים להקטין את התחלואה. ותשימו לב, אני כאן ניצב מולכם 6 שבועות, 7 שבועות. לא עשיתי צעדים שכאלו, אבל כאשר יש לי היקף תחלואה שכזה, שהוא גדל, והוא באמת גדל עוד יותר בערים האדומות, אני חייב לנקוט צעדים. אני חייב להמליץ לממשלה לנקוט צעדים. אז שוב, התנצלותי הכנה בפניכם. אל תכעסו עליי ברמה האישית. אני ניצב בתפקיד הזה כדי לתת את ההמלצה הנכונה למדינה שלמה. זה לא נעים, זה לא פשוט, זה קשה לי. אני אדם שרגיש לכל מי שכותב לי את ה-SMS ואת התסכול שלו. זה לא עובר ככה מולי. קשה, אבל במלחמה, בקורונה, עושים צעדים קשים. כן,
דבר נוסף שהייתי רוצה לומר זה שאנחנו צריכים עדיין להסתכל הלאה. לפני כשלושה, ארבעה שבועות אני שמתי את כל המתווה, והמתווה מסודר, הגדרתי אותו. רבותיי, בניית תשתיות, קטיעת שרשרת, רשויות מקומיות, בניית תשתיות הרמזור, לאחר מכן יישומו של הרמזור סביב הראשון לתשיעי, הערכות לפתיחת שנת הלימודים, א' אלול, ראשון לתשיעי, ואז אמרתי לשרי הממשלה, עשירי לתשיעי, זה 10 ימים לאחר פתיחת שנת הלימודים, שבועיים וחצי לאחר א' אלול, אנחנו שבוע לפני ראש השנה, זה השלב שבו אני צריך לעצור, כולנו צריכים לעצור, לראות את התמונה, את תמונת התחלואה, ולתכנן איך אנחנו מנהלים את חגי תשרי. איך אנחנו מנהלים את התקופה הזאת, שהיא תקופה עם הרבה מאוד חשיבות דתית, אבל עם הרבה מאוד הרגלים תרבותיים של מדינת ישראל. זו תקופה שבה אני חייב לכוון נכון ולהמליץ נכון, כי צריך לזכור, בחגי תשרי זה לא תקופה להקטין את התחלואה. כן, אפשרות גם, אבל צריך גם לזכור, יש אפשרות להגדלת התחלואה. זאת נקודת זמן שבה מתכנסים, אוכלים, ארוחות, התכנסויות רבות, וזה, כפי שאנחנו יודעים, יכול להגדיל תחלואה. אז אכן כן, ביום חמישי, בעוד יומיים, אני צריך לעמוד למול שרי הממשלה, שרי הקבינט, ולומר להם מה המתווה הנכון לקראת חגי תשרי, מה המתווה הנכון מבחינת הבטיחות, מבחינת הדרך הנכונה להמשיך לנהל את הקורונה. יש לנו 3,000 פלוס מקרים ביום, הרבה מאוד בדיקות, וזה טוב. אני אומר, עדיין לכו להיבדק. אנחנו מגדילים את מכסת הבדיקות, אני רוצה יותר בדיקות, יותר קטיעות, יותר עבודה שלנו בהקשר הזה. כשאני רואה המון בדיקות, הרבה מאומתים, ושיעור בדיקות חיובי שיורד לי, זה דווקא חדשות טובות. אז כן, אני מבקש מכולם, מכל היישובים, מכל המגזרים, מכל המקומות, לכו להיבדק יותר, גם בקופות החולים וגם בכל המוקדים של פיקוד העורף, שהיום מבצע יותר מרבע מהבדיקות, ואני מקווה מאוד שתוך זמן קצר גם שליש מהבדיקות יעברו דרכו. אנחנו נגדיל את כמות הבדיקות עד הראשון בנובמבר לכ-100,000. יש לנו תוכנית מסודרת הזה, איך לעשות, גם בקופות החולים וגם מעבדות החדשות שהתחלנו להתקדם למולם. אז זאת פחות או יותר, זאת הסקירה שלי. כפי שאמרתי, יום מיוחד, מאוד מאוד לא פשוט לכולנו. עוצר בערים אדומות, עוצר לילי בערים אדומות, וצעדים שכאלו צריכים לחייב, כפי שאמרתי, את הערים הירוקות. כל אדם שמבלה, או כל אדם שהיום כרגע נמצא בערב, במסעדה או בבילוי אחר, או באיזשהו אירוע אחר, בעיר ירוקה וצהובה, ואולי גם כתומה. צריך לחשוב היטב, מדינת ישראל היא מדינה אחת. אנחנו כרגע מנסים לעצור, מנסים לעזור לערים האדומות, להקטין את התחלואה, אבל אנא, ערבות הדדית, הרבה מאוד שכל, הרבה מאוד אכפתיות, והרבה מאוד אחריות אישית של כולכם. כל הערים, כל האנשים, כל התושבים במדינת ישראל. תודה רבה. נוב ראובני, תאגיד השידור. הטלת מגבלות מרוכחות שמאפשרות תנועה אלו מהאזורים האדומים במהלך היום לא הייתה הצעד שבו תמכת. האם היום אתה יכול לומר בפה מלא שזה הצעד האחראי והנכון בשלב הזה, כפי שאמר ראש הממשלה, או שנאלצת להתפשר על עמדתך המקצועית בעניין? הייתה לי עמדה מקצועית אחת ואמרתי, תראו, הרמזור הוא כלי מאוד מאוד חשוב, אבל על הרמזור צריך להוסיף. צריך להוסיף מעטפות של הגבלה. ברגע שאתה רואה תחלואה מתפרצת, ברגע שאתה רואה התפרצויות ביישובים, מקצועית אנחנו לא יכולים להסתפק אך ורק בציון התחלואה או בהגבלות מקומיות. אנחנו צריכים ליצור הגבלות נוספות. וביקשתי הגבלות נוספות שהן כללו גם סגר על מספר ערים וגם על חלק מהערים, אוצרים ליליים וסגירת מערכת החינוך. לא כל ההגבלות, לא כל הבקשות התקבלו. תראו, אירוע הקורונה הוא אירוע שבו אתה מערב גם שיקולים מקצועיים, גם שיקולים רפואיים, וגם שיקולים עם רגישות חברתית, עם רגישות לערים, עם שמיעה של ראש העיר, עם שמיעת התושבים, ולאו דווקא כל מה שאתה רוצה, והכי נכון אפידמיולוגית, הכי נכון לקיים אותו. אני מכבד את העובדה ששרי הממשלה גם שמעו את הצעתי, וגם שינו חלק מהעצות שנתתי. זה נכון כך לעשות, זה בסדר,
אף אחד שלא יבוא ויגיד שאין גיבוי. חלק מהתהליך שחב שר בממשלה זה לשקול המלצות מקצועיות, לשמוע את התושבים, לשמוע את ראשי הערים. כן, לפעמים יש מצבים שבהם ראשי הערים או התושבים מאוד מאוד כועסים. אני יכול להבין, אלו שרים בממשלה, הם צריכים לקבל החלטות, כולל ראש הממשלה, ולכן לא לחפש את החוסר גיבוי. תחפשו את הגיבוי. עם כל המורכבות, יש 40 ערים שמקבלים היום מגבלת תנועה קשה מאוד להם. אני יודע שזה קשה, כן כותבים לי. אז אני מבקש, בעניין הזה, באמת, אפשר להסתכל על זה, אפשר להסתכל על זה. זה גם קשה לסגור מערכת חינוך בכל כך הרבה ערים. יואב אבן, חדשות 12, איך ייתכן שעדיין לא הוקם מערך מתפקד של חקירות אפידמיולוגיות, ועכשיו מדברים על מערך מתפקד רק בחודש נובמבר? יואב, מערך מתפקד של חקירות אפידמיולוגיות שמוקם כרגע במדינת ישראל, הוא יהיה הטוב בעולם. הטוב בעולם. כרגע הוא מהטובים בעולם, אבל הוא לא שלם. הוא לא שלם מכיוון שכושר הקטיעה שלו נבנה בצורה הדרגתית. יואב, זה מאוד מאוד מורכב. צריך להבין את זה. זה לא לחקור ואז להכניס לבידוד. זה קודם כל להגיב מאוד מהר. לא רק לחקור, זה לדגום. לעשות תשובת מעבדה ב-SLA מאוד מאוד מהיר. לחבר את תהליכי התשובה יחד עם בסיס נתונים. כשמגיע החוקר שתוך שעתיים צריך להתחיל את החקירה, כי זה ה-SLA, תוך 4 שעות הוא צריך להיות בתוך החקירה, הוא צריך אז לאתר את כל המגעים. הוא צריך לקבל שיתוף פעולה עם האזרחים. וכאן אני קורא לאזרחים, ללא שיתוף הפעולה שלכם, המפקדה המשימתית לא תוכל לתפקד. אני צריך את שיתוף הפעולה שלכם. הוא לא נעצר שם, הוא מאתר את המגעים, הוא מאתר את החשופים, הוא לא עוצר שם ושולח אותם לבידוד. הוא שולח אותם לדיגומים. אני רוצה יותר דיגומים, אני רוצה לדעת מי מהמגעים הללו הוא חיובי. יואב, זה מאוד מאוד מורכב. באמת, לא לוקח יום אחד לבנות את זה, לא לבנות את כל מערכות המידע, את כל חיבורי מאגרי המידע, ואיך לחבר את הדגימות לבדיקות, לחקירות, עם מאגרי מידע, כל מאגרי מידע, כולל איכוני השבק, וכל זה הולך ביחד, בסופו של דבר, למפעל הבידודים. אנחנו, במדינת ישראל היום, מעל 100,000 איש, מבודדים, נכנסים לבידוד, חלק מתוך החקירות, חלק מתוך האיכונים. אלה מספרים שלשלוט בהם, בהיקף תחלואה שכזה, זה באמת צלש. עכשיו, צהל עושה את זה הכי טוב. אני רואה איך הם למדו את התורה, מחוברים ממשרד הבריאות, איך הם משקיעים את כל יכולתם הטכנולוגית, החכמה, המשימתית, הפיקודית, והם, כל אגף התקשוב של צהל עושה את זה. זה לוקח זמן, אין מדינה בעולם, אני מבטיח לכם, שמגיעה לרמה הזאת, זאת תהיה הרמה הגבוהה ביותר. טוב, פרופסור רוני גמזו עכשיו דיבר מדם ליבו, שלום חברת הכנסת הילה פרידמן, כחול לבן, דיבר מדם ליבו על כך שהוא ככה על הכוונת וכולם כועסים עליו וצריך להקפיד על ההנחיות. את נמצאת בדיונים גם. וואי, תאמיני לי, אני כל כך מבינה אותו. אם הייתי יכולה, הייתי רוצה להיות כיפת ברזל של האיש. באמת, מה שהוא סופג, זה קשה בגלל אבל חברת הכנסת פרידמן, הדברים לא מתנהלים. כלומר, הציבור לא נשמע להוראות, או לא מאמין לכם, אני לא יודעת. יש חיכוכים עדיין בתוך הקואליציה המוזרה הזאת. הכל נכון, ובסופו של יום, אבל מי שמשלם את המחיר המאוד מאוד מאוד כבד זה הציבור. מה זה הציבור לא נשמע? הרי בסוף, מה שמנסה פרופסור גמזו לעשות, ומה שאנחנו צריכים לתת לו את מלוא הגב לעשות, זה להגן על הציבור. זאת אומרת, אתמול היה לי ממש ככה עימות רציני עם חלק מחברי הכנסת ועדת חוקה, היה מאוד קשה. והרגשה, הרי מה, הוא מקדם אינטרס אישי שלו? הוא מנסה לדפוק מישהו? אני לא מבינה את כל הטיעונים האלה, נגיד, על אכיפה סלקטיבית ולא שוויונית. זה הרגשה, בסוף, זו הרגשה. כן, אבל היא אבסורדית, בסדר? למה? כי בסוף אנחנו מתנהלים אל מול נתונים. אם מישהו רוצה לומר, העיר הזו לא באמת אדומה, זה דיון אחד. אבל לומר, למה יש רק ערים אדומות מהסוג הזה? אנחנו לא בדיון הזה, כרגע אנחנו... ראיתי את הסיפור בקריית יערים, ראיינתי אתמול את ראש המועצה, הייתה לו עיר אדומה בגלל מספר חולים, הוא טען בפני נומה שהחולים בכלל נמצאים בישיבות, והם הפכו לעיר כתומה. אוקיי, אז אבל הנה, בסדר, יכול להיות שלפעמים יש טעויות באבחון, יכול להיות, באמת, שהם מתבססים על נתונים לא נכונים, וזה בסדר גמור, זה לא זיגזוג להקשיב לראש רשות, לבחון מחדש את הנתונים. מה שלא מקובל עליי זה אם הסכמנו על הנתונים
שונים, אז אני לא רואה מקום להתווכח על זה שצריך להיות יחס שונה לעיר אדומה, לעיר כתומה ולעיר ירוקה. זה נראה לי לא סביר. אז אני אשאל אותך שאלה אחרת. הרי אנחנו יודעים, קודם כל, את מסכימה לי שהחקירות האפידמיולוגיות היום הן לא טובות. לא, הן גם בעיקר לא מספקות, זאת אומרת, בהיקפים שלהן. כן. תראי, יש הציבור הדתי, החרדי, כל מי שמתפלל וכולי, שואל את עצמו, למה אני לא יכול להתפלל? אבל אני רואה מחאות כל ערב שבת בירושלים. אני מציעה להפריד שתי השאלות האלה לשתיים, כן. בסדר? כי בסוף המטרה שלנו זה להגן עליך, עליי, אני גם אדם מתפלל. נכון? זו בסוף המטרה, להגן על החיים שלנו. Mm-hmm. אז בוא נשאל את עצמנו, איך אפשר שנתפלל באופן שלא מסכן את חיינו? אוקיי? זו שאלה אחת, צריך להתמודד איתה. שאלה השנייה היא שאלה לגבי ההפגנות. הן שתי שאלות שאני לא מוכנה לשים אותן ביחד, בגלל שהן לא קשורות אחת לשנייה. זה לא אותו דבר, תגידי לי שזה לא אותו דבר. לא, לא בקטע שזה לא אותו דבר, בקטע שזה לא רלוונטי. אני, תשאלי אותי, למה מאפשרים התקהלויות לגבי ההפגנות, ובואי נדבר על זה. כן. אבל שאלת הבסיס לא צריכה להיות בהשוואה ל, אלא האם אנחנו עושים את המיטב בהגנה על חיי הציבור, בזה שאנחנו מאפשרים את הדבר הזה, או את הדבר הזה. זו בדיוק השאלה. את מבינה? אבל כן, את ההבדל, כן. אני אומרת, לא מעניין אותי ההשוואה, מעניין אותי כל אחד תראי, בפני עצמו. תראי, אותך זה לא מעניין ההשוואה, אבל הציבור, אני רואה מהסביבה שלי, שואלים אותי, החברים שלי שואלים אותי, למה אני לא אלך לחתונה באוויר הפתוח, אם יש מחאה כזאת שאנחנו רואים את ההתנהלות? זה השאלות של הציבור, לא, אתם לא יכולים להתעלם לא, מזה. לא, יערה, אבל זה כמו, זה כן. כמו שהילדים שלי אומרים, כאילו אנחנו עושים טריקים, אני אומרת להם, תקשיבו, זה לא טריקים על איזה, את יודעת, גזרות פריט שצריך לעקוף אותם. אז תסבירי לי, אז תסבירי לי למה המחאות האלה מאושרות. כי תודעתית, תודעתית, ובערוצי התקשורת אני רואה החל מ-11 בלילה, גל חופשי, תודעתית זה פוגע בציבור. אז בי עכשיו שאני מניחה שגם יש שם מדבקויות וכולי. אוקיי, אז הנה, אלת פה שיקול רציני. את אומרת לי, גם אם זה לא מבוסס נתונים, מבחינת המסר הציבורי זה כן. שולח מסר לא נכון, נכון? עכשיו אני רוצה להגיד לך משהו, אני רואה בימים האחרונים קולות שאני מאוד מקווה שילכו והתחזקו, של אנשים מתוך המחאה שאומרים אנחנו חושבים שאפילו לאות סולידריות צריך להגביל, ואני מאוד מקווה שהקולות האלה ילכו והתחזקו. אני חושבת שהם נכונים, אני רק חושבת שלבוא ולאכוף את זה באופן חיצוני, אנחנו עוד פעם נקלה פה למשבר אמון ציבורי מאוד מאוד רציני, בגלל מה שאמרת שיש חוסר אמון. נכון, אנחנו נגביר אותו מאוד, בגלל שיגידו אתם חוסמים את זה כי אתם לא מוכנים ביקורת על הממשלה והפגנות נגד הממשלה. זאת אומרת, החוסר אמון יהיה כזה שאני חושבת שבאיזון של רווח והפסד אנחנו ניכנס פה למצב עוד יותר בעייתי. זאת אומרת, הציבור שלא מאמין כרגע, שרואה את ההפגנות ולא מאמין, את אומרת, מה, נתעלם ממנו? לא, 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 אני מציעה להתייחס, בוא ננהל כרגע שתי שיחות נפרדות, בסדר? וזה מה שאני עושה גם מול, אתמול היה לי נגיד רעיון בכלי תקשורת חרדי, אמרת להם, תקשיבו, אנחנו אנשים שאמונים על פיקוח נפש, נכון? ועל ונשמרתם לנפשותיכם. בואו שנייה נחשוב מה הדרך הנכונה להגן על החיים של תושבי הערים האדומות. זו המטרה. המטרה היא לא להניש אותם. התפיסה הזו שסגר הוא עונש היא תפיסה אבסורדית. צריך חייבים להפסיק להדהד אותה. בואו נראה איך מגנים באופן מיטבי. עכשיו, יש לי שיחה אחרת עם חבריי במחאת בלפור, שאני אומרת, תקשיבו חברים, יכול להיות שאתם צודקים ואין פה הידבקויות? אני מטילה בכך ספק. אני לא יודעת. התקהלויות בלי מסכות מביא הידבקות. אין פה, תקשיבי, זה לא תורה. נכון, למרות שאני רוצה להגיד לך, אני באה מוועדת חינוך, ושם היה לנו דיון שלם על כיתות היבה, לא משנה הפרטים שלו. דיברנו על זה. אבל בסיכומו של דבר, אנחנו נחזור לדיון ב-28 לחודש, וננהל אותו על סמך נתונים. כי בסוף, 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 אם אנחנו לא מקבלים החלטות על סמך נתונים, על סמך מה אנחנו מקבלים אותם? טוב, זה באמת שאלה אחרת. חברת הכנסת הילה פרידמן, כחול לבן, תודה רבה על הדברים. תודה. יונתן, תשמע, נתניהו, ראש הממשלה נתניהו, יהיה לו הצהרה בשעה 6. מה הולך להגיד לדעתך? תשמע, יש סגר לילי. אגב, לא, אני לא רואה, אגב, שוטטתי קצת ברחבי הרשתות החברתיות, בטוויטר, אתה יודעת, פייסבוק והכל. אני לא רואה שיש שם איזה התרעמות המונית על הסגר הלילי הזה, אני לא מבין מה, אני מבין שגם זה מכנס עכשיו במסיבת עיתונאים, וביבי מכנס במסיבת עיתונאים, אבל על מה, דחיל רבק, אתם יודעים, זה לא שבאמת... קודם כל הוא צריך לדבר עם הציבור. נכון שצריך לדבר עם הציבור, אבל אני לא חושב שהציבור, קודם כל הציבור מבין לדעתי, לא בטוח. אתה חושב שהציבור... הציבור לא מרגיש שיש כאן מגפה, אני מרגישה את זה כל יום, כל הזמן. הציבור, תראה, אם היה פה עכשיו לא עלינו חס וחלילה טילים מהשמיים, אף אחד לא מדבר על מחאות.
בסדר? אבל יושבים פה חברי כנסת ולא מצליחים להוציא מהפה את המילה אסור מחאות. הם אומרים שצריך לבקר את הממשלה וזה וכו' וכו'. מה זה אסור מחאות? מה זה ממשלה? זה ראש הממשלה, כן? אף אחד לא מפגין נגד הממשלה. את יודעת, זה כמו השאלה... עוד סליחה, עוד משפט. אנשים מתוך המחאה, אסכל ואחרים, אומרים שאולי צריך, כמו שאמרה חברת כנסת פרידמן, אולי צריך לעשות השעיה של המחאות מבחינת תודעתית שלא יפגע. אני מעריכה, ואני אומרת את זה רק על סמך הערכה אישית שלי, שהם יודעים דברים שהציבור לא יודע לגבי הידבקויות. זו הערכה אישית שלי. אני אגיד לך משהו, זה כמו שתמיד אומרים, מה הדרך היא טובה למנוע תנועות דרכים? שאף אחד לא יעלה על הכביש, שאף אחד לא ינהג. ברור שאם אנחנו רוצים להגביל ולנצח את המגפה, כמו שאומרים, זה אסור לצאת שאף אחד לא יצא מהבית, כולם בסגר טוטלי, ולא יהיה שום מתקלוי על שום דבר. אבל זה לא יקרה. אוקיי, בוא נשאני דוגרים, זה לא יקרה. וגם אנחנו צריך ללמוד לחיות בשגרת קורונה. זאת אומרת, שיהיה לנו זכויות, אפשר לצאת וכולי, אבל מוגבלות. גם הזכות להפגנה היא יכולה להיות מוגבלת. אתה יכול לבוא, לא הגיוני שבאלפור, כיכר פריז, כל כך הרבה אנשים באותו חלל. זה שהם חייבים להפגין, מותר להם, והם חייבים להביא... שיפגינו בקפסולות. שיפגינו בקפסולות, שיפגינו, לא יודע, במרחקים, שיגידו שמותר עד 100, 200, 300, זה אותו אפקט. תאמיני שהתקשורת תסקר את זה באותו דבקות. אני עוברת לשוחח עם חברת הכנסת קטי שטרית מהליכוד, כי היה אתמול דיון מאוד מעין בוועדת חינוך. שלום, חברת הכנסת קטי שטרית. שלום וברכה. את ניהלת חלק מהדיון אתמול, צריך להגיד. מדובר בדיון שעוסק במסקנות, מסקנות דוח ועדת ביטון. עברו 4 שנים, ואנחנו יודעים שלא ממש מיישמים את אותן מסקנות. נכון. בוא נתחיל מזה שוועדת ביטון הוקמה לפני 4 שנים, בסביבות פברואר 2016, שמטרתה הייתה להשלים את הסיפור החסר של העם, של עם ישראל, ולספק חינוך רב תרבותי מתוך רעיון של אחדות, וכמובן שלא לתקן את העוול ההיסטורי, כאשר חלק נרחב של יוצאי ספרד וארצות האסלאם בהיסטוריה ובתרבות של עם ישראל בכלל לא נלמד במקצועות הרגילים בבית הספר. כל תלמיד ותלמיד לומד על השואה, לומד על פרעות קישינב, כל מיני כאלה שאם אני אומר אותם כרגע מיד תחייכו, כי זה יזכיר לכם בעצם מה אתם למדתם. אבל היו פרעות גם בארצות האסלאם, היו גם פוגרומים, אבל הם לא מוזכרים בספרי ההיסטוריה. אז הוועדה המליצה לשלב בתוכנית הלימודים יצירות של יוצרים, וללמד אודות העליות מארצות האלה, וגם הקמת מוזיאון וכו' וכו'. ובעצם ההמלצות נשארות תלויות באוויר, אף אחד לא יישם אותם. כשההסבר... מה משרד החינוך אומרת? מה נציג משרד החינוך היה בוועדה? כן. אז בעצם מה שאומר נציג משרד החינוך ומה שבעצם שמענו אתמול בוועדה זה שבעצם אין תקציב ליישום. אז בוא נאמר שחברי הכנסת שיזמו את הדיון... מה זה אין תקציב? אז היה אמור להגיע ליישום התוכנית כל שנה 250 מיליון שקלים לצורך העניין. אבל יערה, בוא נלך קצת אחורה. למה בעצם צריך תוכנית מיוחדת ללמד תרבות של עם ישראל בארצות האסלאם, או למשל לדבר על העליות, או למשל לדבר על מה קרה באותם ארצות? למה זה לא צריך להיות בילד אין בתוך תוכנית הלימודים? למה נכון, צריכים נכון. אז בואי אני שואלת אותך את השאלה הזאת, כי אני ראיתי אתמול... אז זה לוקח אותי בעצם, זה לוקח אותי לוויכוח האחרון שכולנו היינו בתוכו, והוויכוח על נחל האסי. מה הוויכוח הזה בא ואומר? שיש חלקים במדינה הזו שחושבים שבעצם כל מה שקשור למדינה הזו, זה דווקא קשור רק אליהם. יש להם איזושהי בלעדיות על ההיסטוריה, על נכסי המדינה, על אדמות המדינה. ומי שמגיע מארצות האסלאם, או מי שמגיע לא מתוך תוכם, אז הוא לא ראוי והוא לא זכאי. אז בעצם... חברת הכנסת שטרית, אתמול בוועדה עולה ארז ביטון, ואחד הדברים שהוא מעלה, הוא מדבר על הפקידים במשרד החינוך, שהוא הציע בזמנו להכניס גם שם שינוי, כי אותם פקידים שנשארים שם שנים, ואנחנו יודעים גם איך זה קורה באותם משרדים, לא משנים את חומרי הלימוד ולא שמים דגש על הדבר הזה. חד משמעית. זו התפיסה הקיימת היום בפקידות, שבעצם אמורה להיות אמונה על התכנים.
המזכירות הפדגוגית היא בעצם זו שקובעת מהם התכנים הנלמדים בכל שכבת גיל, בכל בית ספר, והיא הייתה אמורה להכניס את זה לתוך תוכנית הלימודים. בא שר החינוך דאז ואמר, אוקיי, אם אתם לא מכניסים את זה, אז אני אכניס את זה כתוספת, כתוסף, אתה יודע, יש מזון ויש תוסף מזון, זה בעצם מה שרצו. למה אני צריכה תוסף מזון? למה שאני לא אקבל את המזון הרוחני שאני אמורה לקבל אותו? צריך להגיד, זה הסיפור היהודי השלם. הסיפור היהודי השלם, וכל הזמן עושים לנו את החלוקה הזאת של זה נלמד וזה כאקסטרה. נכון. ולכן, עלינו, חד משמעית, בלי שום הנחות כאלה ואחרות, ליישם את דוח ועדת ביטון, להכניס את לימודי המורשת והיהדות של יוצאי ספרד וארצות האסלאם, שיהיו חלק בלתי נפרד מתוכנית הלימודים. אני רוצה להתייחס לעוד דבר שהיה אתמול בוועדה, דברים שאת אמרת. את היית מורה להיסטוריה. נכון? והיו דברים שאת בעצמך אמרת, לא... כן. אמרתי כמה שזה קשה היה לי, כמי שלימדה היסטוריה, והייתה לי תוכנית מובנית, כי זה מה שמשרד החינוך ביקש ממני, וחייב אותי ללמד. ואני לא מלמדת יצירות של קרוב משפחתי, שנקרא רבי דוד אל קיים, שיש שירים שמולחנים היום, שהם שירים שלו, ויצירות אדירות שלו, שבכל אזור צפון אפריקה שמו הלך לפניו, אבל במדינה אף אחד לא מצא לנכון להכניס את שיריו ואת הפיוטים האדירים שלו לתוכנית הלימודים. אז ציינתי שזה, הייתה לי סתירה אדירה בין חובתי כמורה ללמד את התכנים, לבין חובתי כבת להורים יוצאי צפון אפריקה, שהגיעו עם תרבות ענפה, עם תרבות אדירה, ובעצם לא היה להם מקום בתרבות הזו. וזה ממשיך בכל הדברים במדינה. אנחנו רואים את זה לאורך כל השנים, אנחנו רואים את זה עם הרבה מאוד נושאים, וזה מאוד מפריע, זה מאוד מתסכל, יערה. כן. ראיתי גם את תגובת משרד החינוך, למשל על הפרוד, הוא אמר שהפרוד כן נלמד, הפרוד, הפרוד ביהודי עיראק בשנת 1941, הוא אמר שזה כן נלמד במערכת החינוך וכן נכנס לבגרות, אז קודם כל אני יודעת ממחקרים אישיים שלי שזה לא נכנס לכל הבגרות, והדבר השני, נכון. שהפרוד נלמד כסכסוך ערבי-יהודי ולא נלמד כחלק מתעמולה נאצית. יש פה עדיין בעיות בנרטיב שמוצגים לתלמידים, ומשרד החינוך כאילו לא קולט את הדבר הזה. נכון מאוד, את צודקת, הגדרת את זה הכי נכון שיכול להיות, את צודקת בהחלט. שוב, חוסר באינפורמציה נכונה כדי לתרץ את החוסר יעילות והמקצועיות שלהם. מסבירים את זה בצורה שהיא, כמו שאת הבנת אותה, ממש ככה, וזה נכון, וזה מאוד מקומם, וזה מאוד מתסכל. לכן, בוועדה אתמול הייתי כל כך, אמרתי עם חברים יקרים, אני לא אופטימית, עד שלא תשונה התפיסה, התפיסה שהיא עוד מקום המדינה, לא נשנה פה שום דבר. ולכן אנחנו צריכים לעשות את השינוי הזה בפנים, מבפנים. לעשות את זה לא בגלל שאני כחברת כנסת, או חבר הכנסת מרגי או מי גולן או מאיר כהן, שבא והוציגו את הדברים האלה. לא. זה צריך להיות מובנה בתוכנית הלימודים, בלי שום תירוצים. וזו הסיבה שהעלינו את הדברים האלה בצורה שהעלינו אותה עם המון אמוציות. כן. חברת הכנסת קטי שטרית מהליכוד, אנחנו נמשיך לעקוב אחרי העניין הזה, ועד שבאמת הצדק יעשה לכל אזרחי מדינת ישראל, העם היהודי הוא אחד, והסיפורים זה דבר אחד, סיפור יהודי שלם. תודה רבה. תודה רבה, כל טוב. פרסומות, חברים, מיד חוזרים. חזרנו חברים, אנחנו קיים משכן הכנסת, בואו נראה קצת מליאה, נטעה מהמליאה, נאומים בני דקה, עכשיו במליאת הכנסת. חבר הכנסת סעדי, האמן לי, כשצועקים באמת לא מבינים. חבר הכנסת סעדי, בבקשה. בוועדת החוקה. תודה רבה. אדוני היושב ראש, כבוד השרה, חברי חברי הכנסת, ב-18 לינואר 2017 נרצח שהיד יעקוב אבו אלקיעאן. באם אל-חיראן. אני הייתי שם, גם חברי אחמד טיבי היה שם, ועוד חברים, גם חברנו איימן עודה היה שם, ואנחנו ספגנו מכות משוטרים
ונאלצתי להתאשפז בבית חולים סורוקה בבאר שבע. ואז כל הכתבות, כל העולם, שרים, שר לביטחון פנים, היום שגריר באום בארצות הברית, מחבל, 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 פיגוע, מחבל. וכל הזמן אמרנו, והיינו צריכים ללכת לבגץ, המשפחה שלו הייתה צריכה ללכת לבגץ על מנת לקבל את הגופה ולהביא אותה לקבורה. היום אנחנו יודעים שכל מה שאמרתם, הממשלה, השרים, המשטרה, המפכ"ל, שר לביטחון פנים, הכל שקר וחזב. ולכן כולכם צריכים להתנצל בפני יעקוב אבו אלקיעאן, בפני אשתו, בפני כל המשפחה שלו. ולכן אנחנו דורשים הקמת ועדת חקירה לרצח של יעקוב אבו אלקיעאן, ולהעמיד את כל האחראים על הפרשה הזאת ועל הטיוח ועל תרבות השקר, להעמיד אותם לדין ושיקבלו את העונש שלו. תודה. חבר הכנסת אלכס קושניר, איננו. חבר הכנסת אליהו חסיד, איננו. חברת הכנסת תהילה פרידמן, איננה. חברת הכנסת אורלי פרומן, איננה. חבר הכנסת חמד עמאר, בבקשה. אדוני היושב ראש, חבריי חברי הכנסת, היום שלחתי מכתב לשר הפנים ודרשתי ממנו לגרוע את השטח החקלאי בהר מירון, זבוד, מה שנקרא זבוד, ששייך לתושבי בית ג'אן. כידוע לכם, היישוב בית ג'אן נמצא בתוך שמורת הטבע הר מירון, ויש לו 12,000 דונם, שהם 12,000 דונם חקלאים, שעכשיו החקלאים מאבדים אותם, ואיבדו אותם כבר מאות שנים. בתוך השטח הזה יש 150,000 דונם שנקרא שמורת הטבע הר מירון. אבל השטח הזה של 12,000 דונם הם שטח פרטי. לכן השר חייב לגרוע את השטח הזה, להחזיר אותו לתחום השיפוט של היישוב בית ג'אן, ושהחקלאים, שהוא השטח שלהם, שהוא בטאבו פרטי, יקבלו אותו בחזרה. תודה רבה. תודה רבה. חבר הכנסת אחמד טיבי, בבקשה. טוב, מצטרף אלינו חבר הכנסת אלכס קושניר, ישראל ביתנו, מה העניינים? בסדר גמור, מה שלומך? יש לנו הרבה על מה לדבר. בשמחה. בוא נתחיל בוועדת המשנה לחיילים בודדים. ספר לנו מה היה בדיון. קודם כל זה דיון המשך, זה כבר היה דיון ראשון על הנושא הזה, עכשיו זה הדיון השני. אנחנו בעצם מנסים לפתור את הסוגיה של החיילים הבודדים שנקלעים לחובות. לפעמים זה לפני השירות, לפעמים זה תוך כדי השירות. הרי המטרה היא בעצם לאפשר להם לשרת ללא דאגות, וברגע שהם משתחררים, הם משתחררים עם הסדרי חובות ברורים, כולל מקורות מימון, כולל הכל. עכשיו, כל הגורמים רוצים לסייע, וכל הגורמים רוצים לעזור, וחלק גם עושים את זה, אבל שום דבר לא מתוכלל. זאת אומרת, אין מספיק נתונים, הנתונים לא עוברים בין הרשויות, ולכן הרבה מאוד חיילים נופלים בין הכיסאות. אז תראה, אני שואלת את עצמי, משרד הביטחון, כאילו, למה צריך ועדת משנה בכנסת? תשמעי, בסוף צריך לחבר את כולם. יש את הסיוע המשפטי של משרד המשפטים, ויש את צה"ל, ויש את משרד הביטחון, ויש את משרד הרווחה, ויש הרבה מאוד עמותות שעוסקות בתחום הזה. יש הרבה מאוד גורמים שצריך לחבר אותם ביחד. אני שמח שנפל בחלקי לעשות את זה, כן? והיום, אני חושב, ההישג הכי גדול של הוועדה, מעבר לדברים הקטנים שכן הצלחנו לפתור, זה בעצם שצה"ל לקח על עצמו להקים צוות בין משרדי, שולחן עגול, שהמטרה שלו זה בדיוק זה, להגיע למצב של חיילים בודדים משרתים בצה"ל ללא דאגות, וביום שהם משתחררים, הם משתחררים עם הסדר חוב ברור. זאת אומרת, אנחנו אומרים, צריך לשלם את החוב, אין ספק, אבל המדינה חייבת לעזור לחבר'ה האלה כדי לאפשר להם את המוביליות החברתית. כי אנחנו מבינים שחיילים בודדים, חסר עורף משפחתי, עושים מאמץ כדי להתגייס לצה"ל, ואנחנו חייבים לתת להם את המקפצה הזאת אחרי השירות. אני מאוד מקווה שהדיון הזה יהיה פרודוקטיבי, ובסוף אנחנו נשמע בוועדה את התוצאות. ועכשיו בתקופת הקורונה מגיעים לכם פניות, אני מניחה שהמצב הרבה יותר גרוע. לגמרי, גם שמענו את זה מצה"ל, הרבה מאוד פניות מחיילים, לא רק אגב חיילים בודדים, אלא בכלל לסיוע תוספתי, וצה"ל באמת מנסה לעשות את מה שהוא יכול במסגרת הזה. כמובן, אין לזה סוף, אבל חשוב שיש נכונות, חשוב שיש מערכות שרוצות להירתם ולסייע, צריך רק לחבר אותם ביחד. טוב, בוא נדבר קצת על הקורונה. על הקורונה? אוקיי. כן, אתה יודע, זה כרגע הנושא הבוער בכל זאת. אתמול יושב ראש המפלגה שלכם אומר, לא צריך, כל אחד שיעשה לפי השכל הישר שלו, לא צריך לקיים את הנחיות הממשלה.
בואי רגע נסתכל על הנתונים. בסדר? אני... שאלתי אותך מדויקים, על הדברים שלי, אז הנה, אני עונה לך. אני, לא, לא, אני עונה כן. לך. כן. אם את מסתכלת על אחוז הנדבקים אל מול כמות הבדיקות במשך שבועיים, שלושה אחורה, תראי שהאחוז הזה פחות או יותר, זה בין 7-9%, תלוי ביום. כן. עכשיו, איך משתנה כמות הנדבקים? ככל שהבדיקות עולות, מן הסתם. כמובן. ולכן אנחנו נמצאים במצב הגרוע שאנחנו נמצאים בו היום, ערב העוצר הלילי, היינו בדיוק באותו מצב לפני שלושה שבועות. עכשיו, מינו איש מקצוע, פרופסור גמזו, שהציע תוכנית רמזור, תוכנית מאוד ברורה. לא יודע, אני לא איש מקצוע, טובה, לא טובה, אבל זה איש מקצוע, זה בן אדם, זה בר סמכה, בסדר? הממשלה לא מסוגלת לאשר את התוכנית הזאת. אושר. כל פעם, כן, אבל את רואה, נכון. אבל היו הרבה מאוד לחצים פוליטיים סביב התוכנית. בסוף אושר, זה לא אושר כפי שהוא הגיש אותה. זה דבר אחד. דבר שני, גם ההחלטות, היישום של התוכניות האלה, אנחנו רואים שכל פעם יש איזה גורם פוליטי אחר שמתערב ומשנה את ההחלטות. עכשיו, תראי מה קורה. המדינה בעצם הזניחה את האזרחים. כי כל משפחה שיש לה עכשיו ילדים בבית ספר, נגיד מכיתה ה' וצפונה, בסדר? אז יש להם יומיים שהם לומדים, שלושה ימים שהם לא לומדים. זום כן מתקיים, לא מתקיים, זאת אומרת, ההורים מבינים שהם צריכים לדאוג להשכלה של הילדים שלהם בעצמם. בן אדם הולך לבידוד, לא ברור מי ישלם לו, כי אם אין לו ימי מחלה, אין מי שישלם לו, ואם יש לו ימי מחלה, זה נופל על המעסיקים. ואז בגץ צריך להתערב כדי להגיד לממשלה, לא, תטפלי בזה. אז גם בפרנסה אנחנו לא יודעים לטפל. אותם תוכניות סיוע של הממשלה, שדיברנו עליהם כל כך הרבה, רק אתמול פורסם דוח, ראינו פחות מ-40% ביצוע. אז אנחנו רואים שהממשלה פשוט הזניחה וכשלה בכל מה שהיא עושה. עכשיו תראה. עכשיו תראה, רגע, אני עונה לשאלה שלך. עכשיו אנחנו אמרנו ככה. לקחת אותי למקומות אחרים. לא, אני רק, תשמעי, אני רגיל לנתח את הדברים. כן. בסדר? ככה אני עושה. עכשיו, בסוף, המשולש שאמור לקבל החלטות מורכב משלושה גורמים. אחד, זה גורם מקצוע במשרד הבריאות, לצורך העניין פרופסור כן. גמזו, שהפך לשק כבתות של כולם. נדבר גם על זה, כן. דבר שני, פיקוד העורף, שזה הגוף המבצעי שהוכשר לבצע את המשימות האלה, אנחנו כציבור משלמים מס כדי שהם יעשו ברור. את זה. והרשויות המקומיות שיודעות מצוין מה קורה ברשויות כן. שלהם. אז אנחנו אומרים שהיות והממשלה קשלה, ולא מסוגלת לעמוד בלחץ הזה, ולא מסוגלת, וכל הזמן מקבלת כל מיני לחצים. סליחה. אחרי כל ההסבר הארוך שלך, רגע. משפט אחרון. אז ההחלטות צריכות להתקבל במשולש הזה, וזה המשולש שצריך לקבוע ולנהל את משבר הקורונה, ולא פוליטיקאים. כשחבר הכנסת ליברמן אומר, כל אחד יעשה לפי השכל הישר, הוא לא אומר אל תעשו לפי ראש הממשלה, תעשו לפי גמזו. לא. מה שהציבור מבין, זה תעשו מה שאתם רוצים. וזה מסוכן, זה קריאה למרד, זו סכנה לבריאות הציבור. ליברמן אמר בצורה מאוד ברורה. כן. שהממשלה מבצעת פה החלטות והנחיות שהן בלתי חוקיות. זו הממשלה הנבחרת. שנייה, נכון. אבל, את יודעת, בצהל יש מושג כזה, פקודה בלתי חוקית בעליל. מה הפקודה הזאת אומרת? היא אומרת שבמידה ומעל הפקודה מתנוסס דגל שחור. אתם אומרים שנייה. שממשלת ישראל פוגעת בציבור שמאחורי ההחלטות שלה מתנוסס דגל שחור? לחלוטין כן. אתה מבין כמה זה כן. מסוכן קריאת המרד אני, הזאת? אני, התפקיד שלי... הרי היום, חלילה, אם מישהו נדבק ויגיד ליברמן אמר לא לעשות, זה על, על הידיים שלכם. תקשיב. קודם כל, אנחנו אומרים שיש כאן דגל שחור. התפקיד שלנו זה לשקף את המציאות אל מול הציבור. עכשיו, תשאלי אותי האם יש סגר, האם אני אקיים? אם ראש העיר שלי יגיד תקיים, אני אקיים. אבל איך החלטת שראש העיר יודע יותר מראש הממשלה או משר הבריאות? כי אני יודע שראש העיר יודע בדיוק מה קורה בעיר שלו, ואני יודע שראש הממשלה הפך להיות מספר 4. אז כל אחד יעשה כאוות נפשו. ראש הממשלה הפך להיות מספר 4 ברשימה החרדית המשותפת. הוא לא, אפילו לא ראשון, יש את ליצמן, דרי וגפני לפניו. הוא פשוט נתון להחלטות שלהם באופן מוחלט, ולכן אני לא סומך עליו. אוקיי, אז זה אומר שאם עכשיו אני גר בעיר מסוימת וראש הממשלה נניח מנחה, ובכלל כל ההחלטות של הממשלה, יש קבינט קורונה וכו', מנחים... שהוא פוליטי לחלוטין ואין לו שום בר סמכה מקצועית. אנחנו יכולים לדון עכשיו שעה על הדברים של גמזו, כן נכון, לא נכון, ערים חרדיות וכו'. אני אחס לדיון הזה יותר מדי, אני רוצה למקד את השאלה. אם עכשיו ראש הממשלה נותן הנחיה שבעיר מסוימת יהיה סגר, וראש העיר אומר, מבחינתי לא. אתם תיקחו אחריות על כמות הנדבקים? ליברמן ייקח אחריות על החולים? על אנשים שחלילה יכולים ללכת לעולמה? אנחנו חושבים שראשי הרשויות מבינים הרבה יותר טוב מראש הממשלה
שיושב בבלפור. אתה לא עונה לי לשאלה. אני עונה לך. אתה לא עונה לי לשאלה. יש פה חיים ומוות. אתם תקחו אחריות על הדבר הזה? אז תקשיבי, אם הממשלה לא לוקחת אחריות על חיים ומוות, אז אזרח צריך לקחת על עצמו. הם לוקחים. איזה אחריות? הם לוקחים החלטות. אם הם היו לוקחים החלטות, הם היו שמים את המפתחות ומתפטרים. כי זה כישלון מוברק. כל צעד שנעשה הוא כישלון יותר ויותר גרוע. כל העולם מתמודד עם הקורונה. גם מדינת ישראל. תקשיבי, אני לא יודע אם ראית. פורסם תוכניות של ממשלת צרפת ותוכניות של ממשלת בריטניה בהשוואה לתוכניות של ממשלת ישראל. תקשיבי, אנחנו בכישלון מהדהד. הממשלה לקחה הלוואות ב-120 מיליארד שקל. את יודעת מי יחזיר אותם? הנכדים שלנו. הילדים שלנו והנכדים שלנו. עכשיו מילא הכסף היה מגיע למקומות הנכונים. הכסף לא מגיע בכלל. 40% ביצוע. אנשים אין להם מה לאכול. אנשים, הילדים שלהם לא מגיעים לבית הספר. הם צריכים לדאוג לבייביסיטר. הממשלה באנדרלמוסיה. הממשלה מפיצה פה וירוס שנקרא אנדרלמוסיה, ובזה צריך לטפל. אתמול ראש הממשלה פנה לראשי האופוזיציה, לראשי הסיעות באופוזיציה, ואמר להם, בואו נשתף פעולה. בוקר טוב באמת. במקום שכל היום האמירות האלה, כמו שאתה אומר, דגל שחור מתנוסס, שזו אמירה מבחינתי סופר חמורה, בעצם ראש הממשלה אומר, בואו תשתפו פעולה, בואו תאחדו את כל הסיפור הזה ביחד, ונציל את אזרחי מדינת ישראל מהמגפה. מה עומד מאחורי זה? אתה שואל אותי? אני בריאות הציבור חושבת שעומד מאחורי זה. תקשיב, אני חושב שאנחנו הוכחנו, לא פעם ולא פעמיים, שאנחנו אופוזיציה עניינית. ואם אנחנו רואים שהחוק הוא חוק לטובת הציבור, אנחנו נצביע בעד, ויותר מזה, גם בוועדות, אנחנו נותנים את התרומה שלנו ומתקנים איפה שצריך לתקן. אבל ההחלטות שמתקבלות, תראי, אמרו סגר כללי, בערים האדומות. כן. אחר כך הבנו שהערים האדומות הן לא ממש אדומות, חלק מהן בוהקות. נכון, היה כישלון, של הפקידים. הפקידים אשמים. תחת גמזו, בדיוק, ואז ראש הממשלה מנה, זה בדיוק הסיפור. אז תקשיבי, אם יש כישלון של הפקידים תחת גמזו, אז ראש הממשלה צריך לפטר את גמזו. למה לא עושה את זה? אתה לא יכול. למה לא עושה את זה? אתה עוד פעם. אז תקשיבי, אז לא. אם יש פה מישהו שראש הממשלה מחליט להטיל עליו אחריות, אז שיעשה את זה. הוא לא מטיל אחריות על אף אחד, יש לו את גמזו שהוא שק חבטות, שהוא בועד בו מתי שהוא רוצה, אבל הוא עצמו, דווקא הוא מגבה אותו. תקשיבי, אבל כן. הוא עצמו, מתי שהוא רוצה אמרת. אוקיי. אבל הוא עצמו לא לקח שום אחריות. אני אתן לך עוד דוגמה. כן, הדבר לסיום. הכי בוער שהיה לטפל בו בממשלה בשבוע שעבר, זה מתווה נסיעה לאומן. זה דבר הכי חשוב. למה? כי הגיעו החסידים של ברסלב לבלפור והשתתפו בהפגנות. מינו שר שלם, השר אלקין, כדי לטפל בבעיה הזאת. לקחו, נתנו אישורים ל-3,000 איש לנסוע לאומן. זה החלטה שמתנוסס מעליה דגל שחור. תגיד, מחאות בבלפור, זה בסדר מבחינתך? אם זה לא, אז צריך להיות חוק. מחאות בבלפור, זה בסדר מבחינתך? תקשיבי, אני עוד פעם אומר. כן. אם יש החלטה של דרג מקצועי שהדבר הזה פוגע בבריאות הציבור, אז צריך להגביל את זה. כל עוד אין החלטה כזאת, טוב. אני לא זה שקובע, אבל אני יודע בצורה ודאית, ברורה, גם ממשלת אוקראינה אמרה את זה, וגם פה בגורמי מקצוע אמרו את זה, שלשלוח אנשים לאומן, שיש שם אגב 19 מיטות חולים, 19, וזה, לצורך לצורך 3,000 איש, זו פגיעה בבריאות הציבור, וזו הנחיה בלתי חוקית בעלית, סקושנר, נקודה. ישראל ביתנו, תודה שהיית, ענית על השאלות, תודה רבה. אנחנו יוצאים לפרסומות ומיד חוזרים. יונתן, מה העניינים? חזרת אלינו. כן, היה כיף ככה, קצת רדיו מסדרונות, דיברתי קצת עם חברי כנסת, וגילית הרבה דברים חדשים. עבר פה מתן כהנא, כל פעם שהוא עובר פה, אז הוא צורח לך, יא רזרד! הוא מנסה כאילו להפריע לי ברעיונות, צריך לסגור איתו חשבון בהמשך. זה הימין שמנסה להפריע לימין בתקשורת. בדיוק. התקשורת הימנית. תקשיב סיפור. כן. המשנה ליועץ המשפטי לממשלה, דינה זילברג, חביבת הימין בישראל, נותנת היום לשר המשפטים ניסנקורן אישור. הוא יכול לעסוק בענייני ההסתדרות. בעצם כי הוא כיהן כיושב ראש ההסתדרות. כן, הוא כיהן יושב ראש ההסתדרות. יש ניגוד עניינים לפעמים. אין ניגוד עניינים לפי טענת זילבר. כמה זמן עבר? עבר שנה וחצי, שנה וקצת, שנה וחצי, משהו כזה. מבחינתה אין ניגוד עניינים. אגב, לרמטכ"לים כמה תקופת צינון? הרבה יותר. חיים כץ למשל לא יכול לעסוק בתעשייה האווירית, למרות שעברו 3 שנים. בזמנו היו 3 שנים, הוא לא יכל זה. אבל יו"ר ההסתדרות ניסנקורן יכול לעסוק בהסתדרות. למה זה? שהוא היה שם שנים, שהוא מכיר את המערכת מבפנים, שהוא מכיר את האנשים מבפנים, שיש עכשיו עימותים קשים בין יושב ראש ההסתדרות ארנון בר דוד לבין ישראל כץ, כי ישראל כץ, השר ישראל כץ, מבקש בצדק תורידו כסף ממי שמרוויח ככה, שמנים של המגזר הציבורי.
תורידו מהם, תקצצו להם, כמו שאגב אמרנו פה עשרות פעמים בשידור, יש פה מגזר ציבורי שמן, אלה שמרוויחים את ה-30-40 אלף פלוס, ופנסיות תקציביות שבתקופת הקורונה צריכים להשתתף בנטל. עכשיו, אגב, גם התכנית שהביא ישראל כץ, הקיצוץ בפנסיות, בכלל, בכל המגזר הציבורי, זה דיפרנציאלי כמובן, זאת אומרת, מי שקיבל פחות, מי שמקבל עד 10 אלף, מי שמרוויח מעט לא צריך לגעת בו. ו-130 אלף גם. יש מורים, יש עובדות סוציאליות, הם תנו להם, הם מרוויחים מעט והם עושים עבודת קודש. הבכירים נאלצים לקצץ באזור ה-10%, שזה יכול לחסוך בין 3-5 מיליארד שקל בשנה, אחלה חיסכון וגם נדרש. אבל מה שאני לא מבין זה, בוא נחזור לדינה זילבר, כי זה משהו שמאוד לא מובן. צינון נקבע בשביל שלא תהיה לך ניגוד עניינים. עכשיו, ניגוד עניינים לדעתי זה לא משנה אם היית יושב ראש ההסתדרות או יושב ראש תעשייה אווירית או יושב ראש נמל חיפה או אשדוד או לא משנה מה. בתקופה של הצינון הרי נשאר לך קשרים מהאנשים שם. ההסתדרות היא גוף ענק לא פחות מתעשייה אווירית. זה גם גוף שאנשים שם יושבים שנים, בוא, זה פקידים שיושבים שם שנים בתפקידים הבכירים ולא משתנים כל כך. ובניגוד לתעשייה אווירית שבדרך כלל לא נלחמת נקרא לזה בממשלה. גם להם יש את שלהם, כן. בסדר, אבל בדרך כלל ההסתדרות הרי מעצם טבעה היא המטרה שזה להגן על זכויות העובדים, וקוהרנטים בפנים יש לה הרי ניגודי עניינים קוהרנטים, וזה נעשה די רגיל שיו"ר ההסתדרות עובר לפוליטיקה, תראי את אמיר פרץ ותראי את אבי ניסנקורן ועוד כאלו ואחרים. היום ההסתדרות מגנה, לפי מה שאני רואה בעיקר, על האינטרסים של עצמה, אלה שמרוויחים הרבה, לא על העובדים החלשים. אנחנו רואים איך זה מתנהל, נכון? כפי שאנחנו רואים את זה, כפי שאני רואה את זה, זה מה שההסתדרות... זה פסיקה מאוד, מה זה פסיקה? הוראה מאוד תמוהה של דינה זילבר, אבל... למה זה עוד יותר מרתיח הסיפור הזה? כי אנחנו רואים איך ניסנקורן, והם הוא התראיין בגלץ, כמובן אצל רזי, כי הוא לא התראיין במקומות אחרים, זה תמיד ככה במקומות האלה. היום הוא מתראיין, ועוד פעם מגן על מערכת המשפט. למרות שאתה רואה את הדברים, למרות שהפרסומים אחד משמעיים, עדיין מגן על מערכת המשפט, והוציא ציוץ בטוויטר ומגן על מערכת המשפט. מזכיר שציפי לבנת עשרה על משפטים, אז תמיד כן. היא הייתה מאוד מגנה על, על כל מה שקורה, ואת יודעת, גם הראייה הווטו של כחלון גם, בכנסת הקודמת, לפני כאילו כל הבחירות שהיו עכשיו, כן. שתמיד הוא שמר מתשום על בית המשפט, זה לא כך עזר לו, ואמון הציבור, איפה כחלון היום ואיפה בית המשפט. אני לא מבין את ההגנה האוטומטית על בית המשפט. אתה לא מבין, אז הנה, אז כי כשהוא צריך, אז דינה זילבר כותבת ניגודי עניינים, חותמת על ניגודי עניינים. נכון, אז, אבל ניסנקורן... אז יש לי הסברים, קצת הסברים להגנה הזאת על מערכת המשפט. זה היה, שמי, מה שחשף אתמול, אנחנו חוזרים להעמיד סגל, מה שחשף בהתחלה, שבוא נגיד ככה, מערכת המשפט, אני גם כעורך דין וגם מי שמכיר קצת מה שקורה בפנים, לא תמיד גם עם פסק דין אפילו של מצפה קרמים, ששם לקחו את תקנת השוק ועשו מנה... היא נגועה הרבה פעמים לא דווקא לחפש את הצדק, אלא דווקא איך אני לוקח את עולם הערכים שלי ומשליט אותו על כל השאר. אוקיי? וזה הבעיה העיקרית של מערכת המשפט, שכל השיט תחשוב שהאמת היא לא כל כך חשובה, אלא לקחת את עולם הערכים שלנו, של השופטים, ונקרא לזה להנחיח אותו בתוך הנורמות של החברה הישראלית, שלא תמיד זה הנורמות המקובלות. אני חושב שרואים את זה אצל דינה זילבר. אתה יכול להוציא אותנו לפרסומות, כי חבר הכנסת אריאל קלנר מהליכוד יהיה איתנו אחר כך. אז חבר, פרסומות, שרו איתנו. חזרנו חברים, מצטרף אלינו אריאל קלנר, הליכוד, שלום. שלום יערה. מה העניינים? בסדר, חוץ נדבר, ממה שצריך לתקן. חוץ ממה שצריך לשפר ולתקן. תכף נדבר על הקורונה ונדבר על החשיפות אתמול שקשורים למערכת המשפט. בוא נדבר קודם כל על הצעת חוק שאתה מקדם. זה נוגע לעסקים קטנים ועל בירוקרטיה באמת במדינת ישראל שהיא קשה ובלתי נסבלת. כן, מה שהצעת החוק שאני מקדם, הצעת חוק עוסק זעיר, אומרת דבר אחד, תנו לאנשים להתפרנס, תנו לעסקים הקטנים לפרנס, לתת לאנשים עבודה. הצעת חוק שגם זוכה לגיבוי מכל קצוות הקשת, גם מהאופוזיציה, גם מהקואליציה. יש דברים שאתם מסכימים בקואליציה. גם בקואליציה וגם אפילו מחוץ עלה, אנחנו מסכימים עליהם. תשמעי, הרעיון הוא מאוד פשוט. אדם שמרוויח, בסכומים נמוכים, אנחנו מדברים על פרנסה בסכומים נמוכים. כל מה שהוא צריך היום, במקום שהיום הוא יצטרך סטודנט שרוצה היום לתת כמה שיעורים פרטיים, מה הוא צריך בשביל זה? לפתוח תיק במע"מ, במס הכנסה, בביטוח לאומי, וכל זה עוד לפני שהוא יקבל שקל אחד. ואם לא, אתה הופך אותו בעצם, לא אתה, חלילה, אם לא, כאילו המדינה מתייחס אליו כעבריין, נכון? כי אז הוא מקבל כסף בשחור. בדיוק. ואז... אגב, אותו דבר בייביסיטרים, אותו דבר... בייביסיטרים, שליחים, מלצרים, מלצריות,
כל מה שאת רוצה, שיעורים פרטיים בגיטרה, שיעורים מתמטיקה, מה שאת רוצה, עבודות קטנות בבית, הרירה רחבה, אני חושב שהצופים שלנו מבינים. כן, כן. ההצעה שלי אומרת, הוא יפתח עוסק זעיר. גם ככה אנשים לא משלמים מס, כי הם נמוכים מאוד. ישלם 5% לביטוח לאומי, יוציא חשבונית, יעבוד בשקט, אין לו את הנטל הבירוקרטי, אין לו את הנטל מול רשויות המס. המעסיקים יוכלו להעסיק בקלות, שליחים וכל מה ש... אפילו בכבוד סטארט-אפ, אגב, קטנות, אנשים יוכלו להתחיל לצמוח. הכל יכול לצמוח על ידי פשוט פישוט ההליך מול רשויות המס. זה הצעת החוק שלי. ולכסח את הבירוקרטיה ואת ה... חד משמעית, הרגולציה ובירוקרטיה. חבל שזה לא היה כשאני פתחתי עוסק זעיר, זה היה עוזר לי הרבה. כן. אבל אתה יודע, עדיף שזה קורה וזה צריך לקרות. אגב, וזה אמור לעלות באיך זה עובד, ועדת שרים וכולי או... קודם כל זה הונח, הנחתי את זה אתמול, היום בבוקר, אני כבר לא זוכר, הנחתי את זה, יש פה 7 חברי כנסת ושמונה חברי כנסת שחתומים על הנושא הזה, מי יש עתיד עידן רול ואילה שי וזן מכחול לבן ומתן כהנה מימינה ומהליכוד ומשס יעקב מרגי ומהליכוד עמית הלוי וקטי שטרית, יש לנו פה באמת חבורה שרוצה לרוץ על הדבר הזה. זה יגיע לבד הצרים לחקיקה בשלב מסוים אחרי שזה יעבור את האישורים הבירוקרטיים הפרוצדורליים בכנסת, ומשם אני באמת סמוך ובטוח שזה יועיל אזרחי ישראל, זה פשוט יועיל בתקופה הזאת, זה כל כך חשוב. כן, נכון, ואנשים מחפשים כל הזמן הסבת מקצוע וכו', וזה בדיוק זה. בוא נדבר על הקורונה. יושב פה אלכס קושניר, אומר שדגל שחור מתנוסס מעל החלטות הממשלה. אתמול יושב ראש המפלגה ליברמן, אביגדור ליברמן, אומר שכל אחד יעשה לפי השכל הישר, שהחלטות הממשלה הן לא חוקיות. דגל שחור קודם כל מתנוסס מעל המפלגה שלהם, מעל מפלגת ישראל ביתנו, מעל אביגדור ליברמן, השרלטן הכי גדול בפוליטיקה הישראלית מזה דורות, אדם חסר אחריות, חבל בכלל להתייחס אליו ואל ההצהרות שלו. בכל זאת, אתה יודע, הציבור יכול להקשיב לו, ובסוף... ובסוף יש פה ציבור מאוד מבולבל במדינת ישראל. ולכן אמרתי את דעתי עליו, ואני חושב שהציבור ישפוט, אדם במצוקה קשה, מחפש את הצומי שלו מבחינה פוליטית, מכל בחינה שיהיו כישלון קולוסלי, ואז הוא מחפש לעשות באמת חוסר אחריות מוחלט. אנחנו נמצאים במשבר עולמי, משבר קשה מאוד. המשבר הזה אנחנו צריכים, מנהלים אותו, ומנהלים אותו אני חושב בסופו של דבר בצורה טובה. יש טעויות ויש דברים שצריך לתקן, אבל בסוף השבוע יש פה ממשלה אחראית, יש פה ממשלה שקשובה לציבור, יש פה ציבור שאנחנו צריכים לרתום אותו. לקבל החלטות לכאן או לכאן זה קל מאוד, אנחנו צריכים בסוף השבוע לרתום את הציבור, לבוא ולהביא לאנשים את ההחלטות הנכונות גם מבחינה בריאותית, גם מבחינה כלכלית, ולנהל את המשבר הזה. אתה חושב שלמשל סגר לילי זה דבר שיסייע? כאילו, יש אנשים שאומרים, סגר לילי, מה כבר יכול לסייע? אנחנו צריכים סגר מלא, אם כבר על ערים אדומות, על מוקדי הדבקה. אגב, גם המחאות, שאני לא יודעת למה אתם בקואליציה, הממשלה, לא סוגרת את הדבר הזה. התקהלויות בלי מסכות, אין, אתה יודע, אומרים, אין נתונים וכו'. התקהלויות בלי מסכות, אין שאלה. אני אחל ראשון, ראשון, אחרון, אחרון. קודם כל, סגר לילי הוא פתרון במובן הזה שאי אפשר לעשות אירועים בלילה, חתונות ודברים דומים. בבוקר בתי הספר סגורים, מערכות החינוך, אלה מקודי ההדבקה. אין שום סיבה לבוא ולהכניס את כל האזור לסגר, בכל שעות היממה, אם אפשר להימנע מכך. זו המטרה. ולכן, עכשיו יש פה מומחים שחושבים ככה ויש מומחים שחושבים אחרת, ויש פה ממשלה שצריכה לקבל החלטות ולאזן לטובת הציבור. זה דבר אחד. בעניין ההפגנות, אני הגשתי הצעת חוק שבאה ולוקחת פסק דין של אהרון ברק משנת 93. בגץ נפנף גם את הדברים האלה בדיוק מחוץ לבלפור, בדיוק בתקופת רבין וכו'. בגץ נפנף כמובן, כי בגץ, כמו כל המערכת המשפטית שלנו, שאולי ניגע בזה ברעיון, הוא כבר מזמן שחקן פוליטי ולא שחקן פוליטי שמשתמש במערכת המשפט. אבל תראה, לראש הממשלה... אבל שנייה, אני אחדד רק את הצעת החוק שלי. הצעת החוק שלי באה ואומרת שאותו פסק דין של אהרון ברק יהיה כחוק. אגב, לא רק לתקופת קורונה, כי בין זכויות צריך לאזן. זה ש... את יודעת מה? אחת הסיבות שהציבור מאבד אמון, זה כשהציבור בא ורואה שאפשר לבוא ולהתקהל, ואומרים לו שזה בסדר גמור בהפגנה, אבל חתונה אסור, ותפילה אסור. תראה, כל מה שצריך לקרות זה שראש הממשלה יבוא ויגיד, אין מחאות כאלה המוניות, אנחנו מגבילים את המחאות. זהו. החלטה של ראש הממשלה. אנחנו יודעים
בחרנו פה, ראש הממשלה מצד אחד רוצה להיות קשוב ל, ולהיות פה ראש ממשלה, גם רוח שלו היא רוח דמוקרטית, הוא לא בא לבוא ולסתום פיות, אבל יש פה, נכון, בתוך הקואליציה, יש קואליציה שהיא בתוך הקואליציה, זאת הבעיה הגדולה. הבעיה הגדולה היא התנהלות של כחול לבן עד עכשיו שבעצם מבא ומתדלקת את אותן ההפגנות. אני מקווה שהם יפיקו את הלקחים, כי אם לא, פשוט לא נוכל להמשיך לעבוד יחד. טוב, בוא נדבר באמת אפופו כחול לבן, השר ניסנקורן וכו', ראינו את התגובות שלו היום לתחקירים, בכלל דברים שהתפרסמו על מה שקורה במערכת אכיפת החוק, שני דברים עניינים שעלו במחש ולא נחקרו, אחד נוגע לחקירות, לחוקר שחקר את תיק המעונות, ואחד נוגע למה שקרה תקרית הירי באום אל-חיראן, המוות של יעקוב אבו אלקיען. בסופו של דבר, הנה השר מגן על המערכת, ועדת החקירה של מחש טורפדה ולא קיימת יותר, בממשלה שלכם, שותפים שלכם בקואליציה. כמו שאת מבינה, זה בדיוק, אחרי זה שואלים למה יש משבר בקואליציה. יש משבר בקואליציה, כי אנחנו באנו ועשינו ויתור מאוד מאוד משמעותי מצורה ממלכתית כדי להקים פה ממשלה שתבוא ותוכל להתמודד עם המשבר הקורונה, המשבר הכלכלי, והסכמנו לתת לאבי ניסנקורן להיות שר המשפטים, והוא פשוט מתנהג כמו יושב ראש ועד עובדים שמגן לא על העובדים אלא על ארגון פשע. מה שקורה במערכת המשפט ומערכת האכיפה זו שערוריה, זה דבר שהוא בלתי נסבל. לא יכול להיות שהמערכת הזאת, אנחנו פשוט מגלים יום יום את כמה עסק רכוב שם. תופרו פה תיק לראש ממשלה, יש פה מטרת על, למען המדינה, אומר שי ניצן, למען המדינה אני מתייך את האמת. מה זה למען המדינה? כדי שאני אוכל להדיח, להמשיך בתהליך ההדחה של ראש ממשלה נבחר בישראל. ועל זה בא שר המשפטים ואומר, אני שומר על מערכת האכיפה. הם נטולי פניות, הם גורמים מקצועיים. זה נטולי פניות, זו שחיתות בהתגלמותה. שחיתות בהתגלמותה, והשאלה היא מי יחקור את החוקרים, מי ישמור על השומרים. היום מישהו בכיר בפרקליטות רוצה היום, נניח, שרוצה היום לבוא ולהגיד, אני רוצה להיות עד מדינה. אני רוצה עכשיו להיות עד מדינה ולחשוף את כל השחיתות שיש בפרקליטות. למי הוא פונה? מול מי הוא חותם? אין מול שאלה מול... שאלה טובה מאוד. אין, היום המנגיונים פשוט לא מאפשרים את זה. מה שאין לו למי לפנות. אז בכל זאת מה אתם תעשו בתור? יש פה קשר... צריכה לקום פה חקירה יסודית, חקירה יסודית שגם תעמיד לדין. יש פה אנשים כמו שי ניצן, שלדעתי האדם הזה צריך לעמוד לדין. מה שהוא גרם לפרקליטות, מה שהוא גרם לגורמי, גם עצם זה, מה שהוא גרם למדינה הזאת, לעצם איבוד האמון במערכות האלה, רק על זה הוא צריך לעמוד לדין. והאדם הזה השחית את המערכת, שגם ככה אנחנו יודעים, שמרה על עצמה ויודעת לשמור על עצמה טוב טוב, יש הרבה הרבה עבודה, הרבה ניקוי עורבות שצריך לעשות שם. אני מחויב לנושא הזה לגמרי, ואנחנו בליכוד, אנחנו נאבק על הנושא הזה. נמשיך לעקוב. אריאל קלנר, ליכוד, תודה רבה. תודה רבה. פרסומות, חברים. חברים, בואו נעבור למליאה, נראה קצת נאומים כעת במליאה. הסודות הלאומיים שלנו. בישראל, זה נכון, יש מנעד עשיר ומגוון של אמונות, דעות וקהילות. אבל לפני הכל ואחרי הכל, ישנו העם היהודי. צודקים הסוציולוגים החדשים. השייכות הלאומית גישרה על הפערים העצומים. היא אפשרה לנו לשוב ולהיות אומה משגשגת ומצליחה. אלא שבניגוד לדבריהם, הלאומיות הזאת לא הייתה מניפולציה ריקה. אי אפשר לזייף תודעה לאומית כזו לאורך זמן. יעידו על כך סוריה ועיראק, לבנון ולוב, שהלאומיות המומצאת שלהן קורסת לנגד עינינו. לעומתן, דוד מלך ישראל חי וקיים. הלאומיות היהודית היא מציאות חיה וקיימת. וכי יש היסטוריה לאומית מתועדת, נזכרת ומונחלת מדור לדור כמו ההיסטוריה היהודית? יש אח ורע בתולדות העמים לזיקה כזו של עם, לאמונה, לטריטוריה. ולשפה עתיקה כמו זו שלנו. נכון, יש על הזהות והתרבות הלאומית שלנו דורות של פרשנויות, הרבה חילוקי דעות, אבל היא עדיין ואפילו ביתר שאת מדורת השבט שלנו. שבט אחד, לא ארבעה, לא חמישה, שבט אחים ואחיות. ההמנון האלטרנטיבי שכבש את הארץ בסערה רק בגלל שהוא מבטא את מה שכולנו יודעים ומרגישים עמוק בלב. זה לא רק תיאור המצוי
חברותיי וחבריי לכנסת, המצוי בחברה שלנו, זה גם המודל הרצוי, ההכרחי. כשיוסף טועה בדרך, הוא פוגש אדם השואל אותו, מה תבקש? ויוסף תובע אז את המשפט האלמותי, את אחי אנוכי מבקש. נשאו מזה, השיב לו האיש, נשאו מזה. חכמנו מסבירים מה המזה, נשאו מזה, נשאו מן האחווה. הוא הזהיר האיש את יוסף, הם נשאו מן האחווה. וגם תזת השבטים הרב תרבותית ראויה להזהרה הזאת, כי היא מסיעה אותנו מן האחווה, היא מפוררת את המשותף, הזרות מתנחלת בלבבות, דוחקת את הסבלנות ומקדשת את חומות ההפרדה בינינו. הזהות הלאומית היהודית שלנו היא סם החיים של החברה והמדינה בישראל. היא המקור לסולידריות ולאחווה, המקור לצדקת הקיום של ההווה ולתקוות דורות העתיד. בלעדיה אין סולידריות, אין אחווה, אין הצדקה ואין ייעוד. כמו בספר הספרים שלנו, כך במגילת העצמאות. הגיבור הראשי הוא העם היהודי. לפחות 10 פעמים במגילה הוא מוזכר כסיבה להקמת המדינה ולקיומה. ודווקא הוא, העם היהודי, נפקד מהסדר הישראלי של תזת השבטים. נוכח נפקד במדינתו שלו, כאילו ישראל יהודית היא חלילה הגדרה בעייתית. אמי אופרה, שנמצאת איתנו כאן, היא בת השבט של הנשיא ריבלין, בת למשפחת פרוש, שיחד עם משפחות בנזימן וטפרברג, משפחת ריבלין ועשרות נוספות עלו יחד בעליות ההן של תלמידי הגרא מווילנה לירושלים. היא מקפידה להזכיר לי שאני דור עשירי בירושלים. זה לא הפריע לה להתחתן עם מישהו כביכול מהשבט האחר, אבא שם טוב, שנמצא איתנו, משפחה שהגיעה מאזמיר, נין ונכד לרב חיים פלאג'י מיוצאי ספרד, שנדדו לאיטליה ומשם לטורקיה האוטומנית. סבי, אברהם הלוי, עזב את בית המשפחה המפואר באזמיר, כיוון שלא יכול היה לשאת את הצביעות בתפילה היומיומית, במילים ותחזנה עינינו בשובך לציון. או שאני עולה לארץ ישראל, אמר בוקר אחד לאביו אליהו, או שאני מפסיק להתפלל. אמר ועלה, יחד עם סבתא, זכרונה לברכה, סבתא זימבול. את התפילות שהתפלל בירושלים של שנות ה-30 ואילך, הקפיד לקיים בבתי הכנסת של העדות השונות. בליל שבת, כנסת האשכנזי. בבוקר, בבית הכנסת הספרדי, במנחה, הלכו למניין התימני. יש להם ניגון מיוחד, אמר לילדיו, כדאי שנתחבר אליו. בשולחן השבת של סבא היו מתנגנים כל ערב שבת שירי ארץ ישראל ממיטב הזמר העברי. כנראה בהשראתו התקשיתי תמיד לראות את עצמי חלק ממגזר מסוים, לגור במקום הומוגני או להיות שותף למפלגה סקטוריאלית. כשילדיי שואלים אותי לפעמים לאיזו עדה אנחנו שייכים, אני משיב לעדת ישראל. עדה מיוחדת בה המחלוקות והעמדות השונות, עם כיפה או בלעדיה, תפלות למשותף ולמאחד. המודל הלאומי שאני מזכיר כאן, חברותיי וחבריי לכנסת, אינו חף מקשיים. הוא מחייב מאמץ כלפי פנים כדי להביא את הקולות השונים בתזמורת הלאומית להרמוניה. הוא זקוק גם למסגרת אזרחית שתעניק שוויון וכבוד לאזרחי ישראל שאינם יהודים. בל נשכח, היחס לאזרחים בני עמים אחרים הוא ערך יהודי וציוני. נעלה. אבל אסור לנו לגרוס במגרסה אזרחית, לא אותנו ולא את המיעוט הלאומי ערבי. הוא איננו שבט משבטי ישראל, אדוני היושב ראש. הוא שבט עם תרבות שונה, חובה עלינו לכבדה. אבל הוא לא הופך ולא יהפוך את ישראל למדינה רב תרבותית. ישראל נוסדה כמדינת הלאום של העם היהודי, וכזו היא חייבת להישאר. מדינה שמקיימת מרחב אזרחי משותף עם המיעוטים החיים בקרבה, היא מכבדת אותם מאוד, וחשוב לא פחות, היא תובעת מהם לכבד אותנו, את זהותנו ואת זהות המדינה כמדינה יהודית. לפני שנכנסתי לכנסת, שימשתי כראש המכללה למדינאות, שרבים מבוגריה המצוינים משרתים בתפקידים חשובים. טוב, חזרנו. זהו, אנחנו גם... איך אתה מסכם? תשמעי, כמו הכל יום בכנסת, כיף פה. בשש הצהרת ראש הממשלה.
ואנחנו כבר מחזיקים לו אצבעות שככה יעבור בשלום. והערב בשבע חלק מהרשויות במדינת ישראל נכנסות לסגר לילי, עד 5 לפנות בוקר. שמי, כוכב יאיר, זה ירוס עם כוחי הלילה, נראה לי ביישוב, אבל... אני לא יודעת אם כוכב יאיר בסוף בפנים, אז אני לא רוצה לומר סתם. אני ראיתי אתמול שהיה דיבורים, אבל... אבל נראה לי מה שאנחנו צריכים... לא נשמיץ את כוכב יאיר. לא נשמיץ את כוכב יאיר, אבל בואו נצא באמת בקריאה. אני לא יודע, סגר לילי לא סגר לילי, מה ביבי יגיד, שכל אחד ייקח אחריות על עצמו. ויבין שאם זה באמת תלוי רק בנו, הכל עניין הקורונה הזאת, אני מצידי את האירוע הזה, נשבר לי באמת, אני באמת מהמסכות, מהבידודים, מהיחוקים, הכל תלוי בנו, ושכל אחד תשמע, אני את רוצה להגיד לך עוד משפט, לא קשור לקורונה, דיברנו הרבה על החשיפות וכולי, ועל... זה באמת רעידת אדמה, זה בומים, זה שני בומים, לדעתי, לא יקרה עם זה כלום, ראינו כבר את כתבי המשפט שותקים, כל כתבי המשפט, חוץ מאחד, שניים שהם יוצאים מן הכלל, שותקים. מים מתחת לגשר, לא יקרה כלום עם הדבר הזה. וזה מפתיע אותך עוד? רק הציבור ימשיך לאבד את האמון במערכת. אני חושב שזה לא מפתיע. תודה שהיית שותף איתי לשידור הזה. תודה, יערה זרד. שוב, בשעה 3, יהיה מעניין, חברי כנסת חדשים, מליאה, הצטרפו אלינו גם מחר. אחרינו מבזק, לאחר מכן, האימות בערוץ 20, יישארו עמנו, ותודה שצפיתם בנו.